בוקר טוב, עם ישראל היקר, בוקר טוב ישראל, תוכנית הבוקר שלנו כאן בערוץ 20, מאולפנינו בקריות, ארץ צדוק, בוקר טוב. בוקר אור, בועז, בוקר אור. אתה יודע מה, על מה אני מתפלא, בועז? לא. אני מתפלא על השמאל. אתה יודע, ראיתי אתמול ציוץ של אבתיסאם מראענה. תגיד לי, אתה חייב לפתוח לי את הבוקר איתה, כאילו, מכל השבוע החדש עליה לדבר? אתה יודע, שלא תבינו בבית לא בטעות, כן, שום דבר פה לא מתוכנן, כן, הוא זורק לי פה משפטים. כן, יאללה, נו, נזרום איתך. מוצאי שבת היה ערב של זעזועים, אתה יודע, כולם הזדעזעו מכל דבר וזה, ואני הזדעזעתי מאיזה ציוץ שלה שראיתי שהיא כותבת, אני לא יאסס לאהוב כל מסתנן ולתמוך וזה, ואז היא משווה את חוקי רגב והקוניס להיטלר מפייק בקברו מהם והכל. אתה לוקח את זה לכיוון בן גביר. אני מתפלא על השמאל, איך הוא מקבל לשורותיו מישהי שכותבת, אני לא יהסס במקום אני לא אהסס. זאת אומרת, מישהי שמבלבלת בין גוף ראשון לגוף שלישי, פעם זה לא יעבר בשמאל, בועז. אני מזדעזע ולא מבין איך אתה בכלל עוקב אחריה, זו השאלה הגדולה. ואני אגיד לך את האמת, עזוב אותה עכשיו, בחיית. עזוב, בוא קצת דברים טובים. פותחים הבוקר את ישראל, מתחילים לחזור לשגרה, זה כבר לא האור בקצה המנהרה, אנחנו בתוך המנהרה. תראה, התפסתי לעצמי, תראה, הנה, הראיתי להראות לכולם. יש לי את זה כבר מ-7 בפברואר. תעודת חיסון, שבועיים אפשר להוציא את זה, מי שלא מצליח, התו הירוק, בתוכנית כאן ננסה להתחבר לאפליקציה כדי לראות איך זה עובד, אבל בינתיים, תעודת חיסון, חברים, לכו תדפיסו לכם. תתחילו להסתובב, תתחילו לצאת לפי הכללים, הכל מסודר, אני מחכה לשבת הקרובה, בית הכנסת מלא. כל השבוע יש מניינים, אבל שבת, שבת זה אחרת, והכל תענוג ומתחילים לחזור לשגרה, וכל הזמן... אמר גם ברענות אצלנו חבר הכנסת ניר ברקת, שאפשר לחזור לשגרה, ויש דרך, והנה, אנחנו לא עם האור בקצה המנהרה, אלא בתוך המנהרה, בזמן שאצל בוריס ג'ונסון אומר, באנגליה נתחיל ביולי להתחסן, וראש ממשלת אוסטרליה עבר עכשיו, היום, ב-24 שעות האחרונות, את החיסון הראשון, שנתניהו כבר שכח את השני. אז זה ההבדל בינינו לבין כל העולם. בוקר טוב, חבר הכנסת ניר ברקת. בוקר טוב, בועז. אז תשמע, דיברנו על זה לא אחת, על היציאה מהמשבר הזה, והנה, בוא נגיד שאנחנו אולי, לא אולי, אנחנו המדינה הראשונה בעולם בתכלס שחוותה קורונה כמו כל העולם, אבל הראשונה גם לצאת עם אופטימיות גדולה. כן, ללא ספק, וכל מי שעיניו בראשו מבין שנפל דבר במדינת ישראל, בוודאי יחסית לדומים לנו, בכלל בכל העולם, הקצב של... חיסון המדינה, היכולת להשיג את כל המשאבים. ומייצר לנו הזדמנות פז שאין אותה בשום מקום אחר בעולם. וההזדמנות הזאת, אני בכל משבר רואה הזדמנות. והיכולת שלנו לצאת בצמיחה המהירה ביותר בעולם, חד משמעית, זה דרמה שזכות גדולה להיות היום ישראלי. תראה, ניר, בטח עכשיו, אתה יודע... נראה לי שנפל לנו מהקו. לא, אני שומע. אני רוצה לכם הזדמנות לשאול. אוקיי, אז אני יצאתי פה פיתה. בסדר, ארז, כן. תראה, נירה, אני חושב שאנחנו מאוד אופטימיים, אתה יודע, כמו שבועז אמר, מתחילים את השבוע עם בשורות מאוד טובות, אבל נראה שאתה יודע, בתקשורת עדיין מנסים לעשות הכל כדי... אתה יודע, כדי לא להראות את האופטימיות, כדי להשרות פסימיות, כדי להשרות ייאוש, וזה לא רק התקשורת, זה גם הפוליטיקאים שלא רוצים שהליכוד יבחר שוב וירכיב שוב את הממשלה. עד כמה זה באמת, אתה יודע, משפיע בסופו של דבר על הציבור. הציבור צריך אופטימיות כדי לצאת בחזרה לקניונים, כדי לצאת לחדרי הכושר, כדי לצאת לבתי הכנסת. הוא צריך את האופטימיות הזאת, והיא לא קיימת... בציבוריות הישראלית, בגלל התקשורת ואותם פוליטיקאים שעושים הכל כדי להשתמש. אתה תראה היום, סליחה שניר, שאני לוקח לך את התשובה לשנייה אחת, אתה תראה היום איך ארז כל המקומות האלה מלאים, יש אופטימיות, תאמין לי, לגמרי, כן. תראה, הציבור, עכשיו שאנחנו מתחילים לצאת מהקורונה, מסתכל טיפה אחורה. ומה הוא רואה? הוא רואה שהבאנו הסכמי שלום דרמטיים. ראש הממשלה נתניהו הביא הישגים חסרי תקדים. אף אחד בשמאל לא מבין איך יצרנו שלום עם 4 מדינות ערב מבלי שפתרנו סופית את האתגר הפלסטיני. כולם מסתכלים על קצב החיסון שהוא הכי גבוה בעולם, ולא פחות חשוב, כולנו יודעים שראש הממשלה עכשיו נכנס עמוק לנושא הכלכלי לייצר צמיחה, ואני אומר לך שאנחנו נוכל ואנחנו נהיה המדינה שצומחת הכי מהר בעולם. אתה יודע מה זה צמיחה? צמיחה זה אומר שקצב יצירת מקומות העבודה, הצמיחה בתקציב,
במשאבים, לטפל באתגרים החברתיים הכלכליים שלנו. האתגרים הללו, אנחנו נהיה מובילים בעולם. וקשה לעתים לתקשורת לראות את כל הטוב הזה. נכון, עברנו משבר, לצערנו הרב יש לנו נפטרים, לצערים במספר, כל אחד הוא עולם ומלואו, אבל כשאתה מסתכל כמדינה על הקצב שבו אנחנו מתקדמים, אני מאוד מאוד אופטימי. עכשיו אני אומר לך, מה זה ההזדמנות הזאת? קודם כל אנחנו צריכים לסייע לעסקים לצאת מהקורונה, ההנאה מחדש, אני קורא לזה זינוק בעלייה, ההנאה מחדש מחייב עוד מנת סיוע שהיא לא יכולה לחכות אחרי הבחירות, היא צריכה לנתן עכשיו. אנחנו צריכים לסייע... אבל היא תחכה, ניר, היא תחכה, כי היועמ"ש קבע שאתם יכולים לקפוץ. כן, אבל זה אבסורד, כי אנחנו עכשיו פותחים את, את השוק, ועכשיו הם צריכים את המזומן, לא בעוד 3 חודשים. והדבר הזה היום יכול לסייע לאותם עסקים שמקבלים החלטה, אני כן פותח או לא פותח מחדש את העסק שלי. זה השלב המכריע, ומי שכן רוצה לפתוח את העסק מחדש, צריך עוד סיוע, להחליף את המלאי, להחזיר את העובדים. אלה דברים טריוויאליים שאנחנו צריכים לתת את הכלים הבסיסיים הללו. זה ההשקעה הכי טובה, כי אנחנו נקבל את זה חזרה בריבית. בריבית, כל עסק במקום לסגור שיפתח, זה אחת ההשקעות הטובות ביותר שאנחנו כמדינת ישראל יכולים לעשות. עכשיו, כל נושא חוק החלט. חייבים לעודד אנשים לחזור, את אותן אנשים שמתלבטים האם להישאר עד יולי ולא ללכת לחזור לעבודה, חייבים להחזיר אותם, צריכים אותם בעסקים. כנ"ל, כל נושא הסבת עובדים. יש לנו למעלה מ-100,000 עובדים שלא יהיה להם לאן לחזור בעקבות משבר הקורונה. הם צריכים לעשות הסבה מקצועית. אנחנו חייבים לתת את המנת סיוע לעזור לאנשים למצוא עבודה חדשה. ואני אגיד עוד דבר מאוד חשוב, תשתיות. זו הזדמנות פז להניע את הרכבת המהירה לקריית שמונה ולאילת, להרים את שדה התעופה במחניים ובנגב, לעשות השקעות דרמטיות שיאפשרו בעיקר בפריפריה של המדינה, בעיקר בפריפריה, לייצר צמיחה, לייצר כדאיות לבוא ולגור בגליל ובגולן, בנגב, בערבה, ביהודה ושומרון, בירושלים. זה הזמן לייצר את לקחת את המשבר הזה ולהפוך אותו להזדמנות גדולה. אני יודע שראש הממשלה שם לחלוטין. גם אני הצגתי לו חלק מהתוכניות, ואני רואה אותו ואני שומע אותו. אותו ראש ממשלה שהביא לנו הסכם השלום, אותו ראש ממשלה שהביא לנו באופן חסר תקדים את היקפי החיסונים והפך אותנו למובילים בעולם, אותו ראש ממשלה שהוא מספר אחד בארץ בתחום הכלכלי, הוא יוביל אותנו ביציאה הכלכלית. ומה אני אגיד לך, לתקשורת לפעמים קשה לשמוע את זה. אז קשה קשה, אבל אני יודע, אני סומך על הציבור שידע במה לבחור בבחירות הקרובות. כן, ניר, ראית את התוכנית הכלכלית שבנט הציג אתמול בערב? אני לא קורא לזה תוכנית כלכלית. זה איזשהו רעיון ראשוני שצריך לבדוק אותו. על פניו הוא נשמע לי, מה שנקרא, לא מחזיק מים. אני לא ראיתי תוכנית, שמעתי רעיון. כן. מבחינתי תוכנית זה משהו שיש בו בסיס, יש בו פרספקטיבה. אני יכול לראות איזשהו אקסל שלידו, שנוכל לנתח את המציאות הזאת על סמך מה הוא אומר את זה. לפני שקופצים מהר, זה נראה לי רעיון ראשוני. תוכנית פוליטית? אתה מדבר על... אני אגיד לך, הוא מדבר על הפחתת מס חברות בצורה דרמטית, על הורדת מיסוי ליחידים והפחתת רגולציה. אבל הוא, לא, הוא אומר שהוא יממן את זה באמצעות התייעלות ממשלתית והקפאת הוצאות הממשלה, שזה בעצם מאבק מול ועדי עובדים, זה בעצם, זה לעשות את כל הדברים שתכלס כולם מפחדים לעשות בגלל ההסתדרות. ארז, 8:13 דקות, כלכלה על הבוקר, הציבור יברח לנו מהמסך. למה? אתה יודע. כן, ניר ברקת, איך אנחנו יוצאים מהמצב הכלכלי? לאיפה אנחנו הולכים? בוא נתמצת את השאלה של ארז למשפט אחד. מיקוד בצמיחה, לראות איך אנחנו מסייעים לביצוע צמיחה, דגש על הפריפריה, דגש על סיוע לעסקים הקטנים והבינוניים, ועל פניו ללכת לכיוונים שמחוללים צמיחה מהירה. תראו, העולם היום עדיין, הצונמי הגדול עוד יקה באירופה ובארצות הברית. ואנחנו צריכים לראות במשבר הבינלאומי, כשאנחנו כבר מאחריו, הזדמנות פז לייצוא ידע, ייצוא סחורה, ייצוא ניסיון, ללכת ולמנף את המשבר הבינלאומי, כשאנחנו יצאנו ממנו, ראשונים, למנף אותו לצמיחה. צמיחה, צמיחה, צמיחה. לשם אנחנו צריכים ללכת, ואין לי ספק שראש הממשלה נתניהו יביא את זה. אני רוצה, ניר, לשאול אותך,
לסיום. התראיין נפתלי בנט לאחד הערוצים, והוא אמר כך, אני לא ילד כפות של ביבי כמוהו, אני לא מוכן ללכת באופן אוטומטי, לא מאמין בזה, על הדרישה של סמוטריץ' שהוא התחייב לממשלת ימין בלבד, ואני לא מאמין בזה, אני מתרכז בשורה התחתונה שלו, אני לא מאמין בזה, אבל לא הלך ככה שלוש מערכות בחירות עם רק נתניהו ובלוק ימין. עבדה אמונה. נפתלי בנט, גם אם הוא לא יעשה את זה בפעם, כאילו, עכשיו, להערכתי בסוף, כשהוא ישלים ל-62-63 מנדטים, אני לא רואה כוח בעולם שהוא לא מצטרף לגוש הימין, כי בסופו של דבר הבחירה היא בין לפיד ונתניהו. אין לו את הקיבולות, בסופו של דבר אני מעריך שהוא יהיה חד ספרתי בתמיכה שלו. מי שמוביל תנועה, או אני לא יודע אפילו איך לקרוא לו, את ימינה לחד ספרתי, ראש הממשלה הוא לא יכול להיות. ולכן הוא צריך לבחור בין נתניהו לבין לפיד, ואני חושב שאני יודע איפה תהיה הבחירה שלו, או לחליפה אני יודע, הבוחרים שלו, איפה הם ירצו להיות. איפה הבוחרים שלו ירצו להיות. חבר הכנסת ניר ברקת, אני מאוד מודה לך על הדברים. שיהיה בוקר שקט, תודה רבה. בוקר טוב. בוקר טוב, שבוע טוב. ארז, אני רוצה רק להתקן אותך, עוד לפני שנצא להפסקה, עכשיו מתחילים כולנו לפרסם שאישה כבת 30, קצת יותר מ-30, 32 לערך, בהיריון מתקדם נפטרה מקורונה יחד עם העובר, גם העובר נפטר, וזה מחזיר אותנו לחיסונים, חיסונים. אתה רואה, תראה, אנחנו מדינה עם הכי הרבה מתחסנים בעולם מבחינת גודל אוכלוסייה, מעל 3 מיליון מחוסנים במנה השנייה. יש לנו כבר הרבה יותר מחוסנים בכלל, במעל 4 מיליון ובמנה הראשונה, ובמספר 4, אני חושב כמעט 5 מיליון, אני לא יודעת, נראה את המספרים המדויק, אבל השורה התחתונה היא ברורה. גם עכשיו, בדקות אלה שאני ואתה כאן ארז, בכל מקום אפשר ללכת ולהתחסן, מי שרוצה. זה לא שעכשיו התור הוא לכאן לעוד שבועיים, שלושה, אפשר לסגור ואפשר להגיע, יש מספיק מנות, וזה שוב מחזיר אותנו למה שדיברנו עם ניר, אנחנו המדינה הראשונה בעולם, זה לא נתפס, אתה יודע, בוא, אנחנו לא מצליחים להבין את גודל ההישג הזה. הראשונה בעולם. נדבר גם בהמשך, בועז, על האום ועל מה שהאום רוצה עכשיו לעשות עם החיסונים בכל העולם, על זה שהוא אומר שהחיסונים מתרכזים בעצם באיזה 10, רוב החיסונים ב10 מדינות עשירות בעולם, כולל אותנו כמובן, שאנחנו מובילים שם בטח באופן יחסי. נדבר קצת על המספרים כדי שאנשים יבינו, בועז, על מה אנחנו מדברים. אנשים לא קולטים מה נעשה פה בכלל. ואת יודע מה, וכשדיברנו על התוכנית הכלכלית ועל המימון בו, אז צריך כל הזמן להזכיר את מה שבנק ישראל אמר, 37 מיליארד שקלים אנחנו מקבלים השנה מהצמיחה בזכות החיסונים, ואת זה הוא אמר כשהוא לא הבין את המהירות של החיסונים, לדעתי זה כבר הרבה מעבר ל-40 מיליארד טוב, יש לנו זמן לדון בזה, אנחנו נצא חברים להפסקונת קצרה, מיד נמשיך בפרק הפוליטי, יש עוד דברים, עוד יהיה פה מעניין, מיד נחזור. בוקר טוב ישראל, חזרנו חברים יקרים, מזכיר לכם להדפיס תעודות חיסון, מי שמצליח להיכנס לאפליקציה, הבטחתי לעצמי שאני אכנס בהפסקה לבדוק את זה, אנחנו נבדוק מהלך התוכנית לראות אם מצליחים, אם לא, יש שבועיים אפשר ללכת עם תעודת מתחסן, ומי שהחלים מקורונה, להתחיל להבין שאנחנו בדרך הנכונה. ארז, בוא נאמר כן. בוקר טוב לידידנו, עורך דין שמחה רוטמן, הציונות הדתית, בוקר טוב. בוקר טוב. עוד מעט בעזרת השם, חבר הכנסת שמחה רוטמן. חודש נותר לבחירות, איך ההרגשה קודם כל? האמת היא, אני מקווה שאני גם ממשיך את הפוליטיקה בצורה אחרת, אפשר לומר ככה, אבל אני חושב שהכיוון של להיות במפלגה אידיאולוגית מזכיר מאוד את מה שעשיתי בשמונה שנים האחרונות. אמנם נכנסתי לפוליטיקה כמתמודד לכנסת, אבל אני בצורה מסוימת עדיין מרגיש שאני חבר בארגון לשינוי מסיבות אידיאולוגיות של מדינת ישראל, כי כך הציונות הדתית פועלת, כך היא חושבת וכך היא עובדת. כך היא פועלת וכך היא חושבת ועובדת. ראית את התגובה של בצלאל מן הסתם הבוקר לנפתלי בנט שאמר, אני קורא את זה שוב, ונפתלי בנט אמר, אני לא ילד כפות של ביבי כמוהו, אני לא מוכן ללכת באופן אוטומטי, אני לא מאמין בזה. אני רק מזכיר שנפתלי בנט לא מאמין בזה, אבל הוא האמין בזה עד לרגע זה, כי הוא עשה את זה כל מערכות הבחירות הקודמות בגוש
ימין, אבל בצלאל סמוטריץ' עונה לו נפתלי, ההתחייבות לממשלת ימין לא להיות, התחייבות לממשלת ימין זה לא להיות ילד כפות, חוץ מהשיח הלא ראוי, מה שבעיקר מפחיד, זו הבנה שממשלת ימין מעוררת אצלך בוז. חבל גם על השפה וגם על הבלבול בדרך. אתה באמת חושב, רוטמן, שבנט מסוגל ללכת ולשבת עם השמאל? תראה, אני... יש לי בעיה מסוימת. אני מאמין לפוליטיקאים שלי. אני מאמין לפוליטיקאים שלי מכל הצדדים ומכל הכיוונים. אני לוקח ברצינות את מה שהם אומרים. וכשאני יושב אתמול באולפן עם חבר הכנסת מתן כהנא, ואני שואל אותו שוב ושוב, הוא יושב... יאיר גולן יושב לידי, יאיר גולן מזהה התהליכים, יושב לידי ואומר שאני ימין גזעני ואלים, הוא גם מתקן אותי ומוסיף, אני אומר לו, תקשיב, הנה, פה יושב מיקי לוי מיש עתיד, פה יושב יאיר גולן, הם אומרים לי שאיתי הם לא ישבו כי אני ימין גזעני ואלים, הם לא מזכירים, הם לא מדברים עליך, תשאל את עצמך למה. לא אני צריך להגיד לך אם תשב איתם או לא, אתה צריך להגיד לי. שלא תשב איתם, אתה צריך להגיד לי שאתה תלך רק לממשלת ימין אידיאולוגית. תראה, הבעיה הגדולה, הטרגדיה אם תרצה, זה שבימינה יושבים אנשים שברמה האישית, האידיאולוגית, אני מאוד מאוד מעריך ומכבד. נפתלי בנט, איילת שקד, מתן כהנא, כמובן אפשר לבוא, יש גם כמה אנשים טיפה יותר בעייתיים, אבל בוודאי אנשים שאני מאוד מעריך ומכבד. אבל... זה שאני מעריך ומחבר אותם זה לא מספיק. גם בכחול לבן יושבים אנשי הציונות הדתית, גם במפלגות אחרות. ראינו מה הם עשו בעבר. בסופו של דבר, השאלה היא לא רק מי אתה, אלא מה עומד לך בראש סדר עדיפויות. והם אומרים לי, לא קורונה, לא מעניין. אנחנו מוכנים לשבת עם כל אחד. איך הם יסבירו את ההתיישבות הצעירה? הם יסבירו את ההתיישבות הצעירה בממשלה עם יאיר לפיד ומרב מיכאלי? הם ילחמו על זהותה היהודית של המדינה עם ליברמן? מה הולך לקרות פה? ואם הם לא אומרים את זה, אני שואל את עצמי, למה הם לא אומרים את זה? והם אומרים ההפך, הם אומרים נשב איתם, הם אומרים נלך איתם, אנחנו מוכנים ללכת עם כל אחד. אז אני מבין שיש איזושהי מטרת על, או שנפתלי בנט יהיה ראש ממשלה, או ללכת נגד, אני לא מצליח להבין. יש איזושהי מטרת על, שיותר חשובה מהערכים הכי בסיסיים, שהם מאמינים בהם, אבל הם אומרים, אוקיי, יש משהו יותר חשוב. אני מאמין לפוליטיקאים שלי, וזה מאוד מטריד אותי. קודם כל, שמחה, לפני שאני אשאל אותך שאלה, אני רק רוצה להגיד לבוא, ששמחה היה אצלי לפני כמה שנים באיזה אירוע, בא לתת הרצאה על מערכת המשפט, על בג"ץ. אני יודע שהוא כבר שנים, כמו שהוא אמר, הוא שנים עובד בתיקון מערכת המשפט, ואת יודע מה? בלי תמורה, בלי לדרוש כספים, בלי כלום, באמת מתוך איזשהו רצון לשנות. שמחה, תגיד לי, מה שאני רואה פה בעצם פוליטית, זה שהציונות הדתית וימינה רבים על אותו קהל עכשיו, על הציונות הדתית. זאת אומרת, ימינה זנחו את ה... לא קורונה, לא מעניין, זנחו הכל, תכף הם התחילו... טוב, הם היו מופיעים בבתי כנסת אם היה אפשר. דרך אגב, זה ממש לא על אותו קהל. אבל... סליחה שאני כותר אותך, ארז, ציונות הדתית רוצה את הקהל הימני, מדברת לקהל הימני, נטו ארץ ישראל, השלמה, מדברת על הכל, על הכיפות הסרוגות, על העניינים האלה. נפתלי רוצה, אבל זה לא מה שהם מדברים. נכון, אבל שוב, רבים, אתה יודע... כולם רוצים. יש פה שתי קבוצות, יש איזושהי חפיפה ביניהם, ועל החפיפה הזאת אני חושב שיש את הוויכוח הזה, נכון, שמחה? אז תראה, אני חושב שאנחנו רלוונטיים לכל מי שמתעניין בימים אידיאולוגי. כמובן שקבוצת הציונות הדתית באופן מסורתי היא שם, זאת אומרת, הקבוצה באוכלוסייה של הציונות הדתית נמצאת שם, מתעניינת בערכים האלה, מתעניינת בזהות היהודית של המדינה, מתעניינת בארץ ישראל, מתעניינת במערכת המשפט, וקבוצת הציונות הדתית הדמוגרפית היא שם, ולכן בוודאי שאנחנו פונים אליהם, אבל אנחנו פונים להרבה מאוד אנשי ימין מכל המגזרים ומכל הסוגים, בגלל שבאמת, לצערי אני אומר, אין היום אף מפלגה שיש לה תוכנית סדורה לטפל בנושאי הימין האידיאולוגי. אני מאוד מחכה לראות תוכנית, ואתה יודע מה, גם מי שמציג תוכנית, וחלקם מציגים תוכנית ואני אפילו לא יכול להאמין, כלומר אם גדעון סער עכשיו מציג תוכנית בנושא מערכת המשפט, אני אומר וואלה יופי, אתה הכנסת את בני בגין שהתנגד לכל שינוי בנושא הזה, הכנסת אותו, שריינת אותו אצלך, אז אני לוקח נקרא לזה עם גרגר מלח את מה שאתה אומר, אבל אני אומר, אין אף מפלגה שיש לה תוכנית סדורה לטפל בענייני מערכת המשפט, אין אף מפלגה שיש לה תוכנית סדורה לטפל בנושא ההתיישבות הצעירה וההתיישבות בכלל. אתה יודע מה?
תן לי מפלגה אחת שאומרת, אני אקים יישוב חדש בארץ ישראל. נגב, גליל, מרכז, צפון, יהודה ושומרון. תן, אין. ולכן אני אומר, התחרות שלנו היא מי שרוצה, הקהל שלנו הוא מי שרוצה ימין אידיאולוגי בכנסת הבאה. ואני חושב ש, אני חושב שגם, באמת, איפה שאתה לא נוגע בסוגיות הללו, אז יש כאלו שיש להם נטיית לב מאוד טובה. אני אומר, אני לעולם לא אגיד על אנשים שאני יודע שהם פעלו בנושא מכל המפלגות, אבל בסופו של דבר בפוליטיקה השאלה היא לא איפה הלב שלך נמצא רק, אלא השאלה היא מה אתה שם בראש הדגל. בשנייה שאתה אומר, כן, כן, משילות מעניינת אותי, אבל אני מוריד את זה עכשיו לשני שני שני, זה לא עובד. זה יותר לא מה אתה שם בראש הדגל, אלא יותר, מה אתה עושה. כי מה אתה שם, אתה יודע, דיבורים בעלמה, אנחנו שומעים מהרבה פוליטיקאים שמגיעים בסופו של דבר ליעד ולכיסא, לא רואים את הביצוע. אז אתה יודע, גם העם סביר מדיבורים. גם בהקשר הזה, חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' הוכיח רקורד ארוך מאוד של עשייה בכנסת, בכל התחומים הללו. אורית סטרוק, מקום חמש אצלנו בנושא ארץ ישראל, אני חושב שלא לא צריכה להביא... שום קבלה נוספת חוץ משמע. מה אני עשיתי בחוץ? לצערי עד היום לא הייתי בכנסת, אני מקווה שבעוד חודש לא רק שזה ישתנה, אלא שאני אהיה במקום טוב באמצע. והעשייה בתחום, כן, נכון, אתה צריך גם להראות קבלה של עשייה, אבל אני אומר, גם אנשים עם קבלה של עשייה, אם הם באים ואומרים, נכון, עשיתי בעבר 1, 2, 3, טוב מאוד, מה אתה תדרוש? מה יהיה דרישות הבסיס שלך מהממשלה? מה יהיה דרישות? מה אנחנו מציגים? מה יהיה, מה אנחנו מתחילים איתו את המסע ומתן הקואליציוני? איזה שינויים ואיזה בקשות? עכשיו, לי מאוד קל להגיד מה. גם יותר מזה, בהסכם העודפים שנחתם על ידי בין הליכוד לבינינו, כבר שמו את קווי היסוד הללו, את האמירות הללו, בהסכם העודפים עצמו. ברור לכולם על מה אנחנו עומדים. כאשר אתה לא מוכן אפילו להגיד מה ערכי היסוד, לא פלא שאתה יכול להגיד, כן, אני אשב גם עם לפיד, ואני אשב עם העבודה, ואני אשב עם מרץ. אתה יכול להגיד הכל, כי אין לך קווי יסוד. אתה יכול להבין, שמחה, בסדר, אתה יודע, אוקיי, אז נפתלי רוצה להיות ראש ממשלה, והוא אומר שהוא לא רוצה להתחייב לנתניהו, בסדר. אתה יכול אבל להבין למה הוא מסרב להגיד שהוא יעדיף ממשלת ימין על פני ממשלת שמאל? זאת אמירה שהסירוב להגיד אותה, לדעתי, פוגע בו מאוד מאוד משמעותית. מה הבעיה להגיד אני אעדיף ממשלת ימין על ממשלת שמאל? אעדיף. מה הבעיה? אני באמת לא מצליח, אני חייב לומר, אני באמת באמת לא מצליח להבין את המהלכים הללו. אני חושב ש... יש פה איזשהו ניסיון לרקוד על כל החתונות, שבסופו אנחנו נצא קרחים... בסופו אנחנו נצא קרחים מכאן ומכאן. זאת אומרת, אם אתה מנסה, תראה, כמו שאמרתי, מפלגות ששמים קישוטים, גם קישוטים של אנשי ימין וגם קישוטים של אנשי הציונות הדתית, בכל מיני מקומות, ואחר כך עושים מה שהם רוצים. היה לנו, מה, אצל יש עתיד אין אנשי ציונות דתית? אין כיפות בכחול לבן, לא הייתה, יש היום שרה חרדית מכהנת מטעם מפלגת כחול לבן. זה מנע במשהו את הרפורמות שניסן קורן עשה, הרס הרבה מאוד דברים טובים במערכת המשפט בגלל שהיה להם מישהי חרדית? זה לא עובד ככה. בסופו של דבר, לא, השאלה אם אתה מקים מפלגה, אתה מקים אותה לפי איזה מתכון, אתה אומר, אני לוקח מישהו שמסמן ליבי על כל מיני משבצות, אבל האידיאולוגיה בסופו של דבר היא אידיאולוגיה פרסונלית, מעניין אותי, כן ביבי, לא ביבי, רק בנט, כן בנט, או שאתה בא ואומר, יש לי סט של ערכים, אידיאולוגיה, איתם אני הולך. הציונות הדתית היא היחידה מכל הכנסת שאומרת, אנחנו נשב רק בממשלת ימין. יותר מזה, בלי הציונות הדתית לא יכולה מספרית להיות ממשלת ימין. זה הדבר הבסיסי ביותר בעיניי. זה הדבר שאני יכול להגיד ברמה האישית, זה הדבר שהוציא אותי מהכיסא, לא יודע, הכיסא הנוח, אבל מהכיסא, בתנועה למשילות ודמוקרטיה במשרד עורכי הדין שלי, והכניס אותי לפוליטיקה. אני לא חשבתי לרגע שיכולה להיות סיטואציה שלא תהיה ממשלת ימין בגלל כל מיני הרפתקאות אישיות של מנדל. זה לא הדרך, יש לנו דרך משלנו, יש לנו ערכים, אנחנו לא נשים אותם בצד, גם לא לדקה. כן. תגיד... כן. אז קודם, כן. אני היום לארג'ון. ראיתי את הסרטון מעורר המחלוקת והזעזועים של איתמר בן גביר, ומה אני אגיד לך, לא הזדעזעתי, ניסיתי להבין ממה אני צריך להזדעזע, ולא הזדעזעתי, מראים שם את מראנה הזאת ש...
מדברת על היטלר, ואתה יודע מה צריך לזעזע? זה הציוצים שלה על היטלר, שפתאום אתמול ראיתי אותם בכל הטוויטר, כי שחזרו אותם. ואומרים שם שסער ובנט ישבו איתה בקואליציה, כי הם לא מכחישים את זה. למה בצלאל כל כך מהיר, אתה יודע, להזדעזע גם בעצמו מהסרטון הזה? תראה, אני אנסה לדעתי... ומה עמדתך גם? זהו, אז אני אומר, הנושא לדעתי הוא מאוד ברור. יש אנשים, ובצדק מוחלט כמובן, ששימוש בשואה, לא משנה מאיזה כיוון, הוא מקפיץ אותם ומפריע להם, ועם הנושא הזה עדיף, עדיף כמובן לא להתעסק, אבל אתה צודק לחלוטין, יש פה צביעות אדירה מצד המזדעזעים. אני חושב, בנושא העקרוני, חבר הכנסת סמוטריץ', יושב ראש הציונות הדתית, הדגים בשבועות האחרונים איפוק מרשים, גם כשתקפו אותו ושפכו את דמו בכל במה, הוא שתק. השיטה שלו היא כן לעשות קמפיין נקי, יש כאלו שלועגים לו על כך, יש כאלו שמכבדים אותו על כך, אני מאלו שמכבדים אותו על כך, ואני מקווה שהציבור גם. אני חושב שהוא מנסה ושומר על קמפיין כמה שיותר נקי, מכובד, שעוסק בערכים ובדרך ובשאלות, ולא באיזושהי פרובוקציה, אבל אני אומר, הכי ברור שיש, ואני מסכים איתך לחלוטין, מי שמזדעזע מזה, יותר מזה, כמו שאמרתי לך בתחילת השיחה, ישב לידי יאיר מזהה התהליכים גולן אתמול בערב, קורא לי גזען ואלים, ומתן כהנה יושב ליד, אני אומר לו, בוא תתייחס, הנה, זה השותף הקואליציוני העתידי שלך, תתייחס אליו, ולא, זה לא זעזע אותו כל כך, בוא נגיד ככה. אז אני במחילה פחות קונה את הזעזוע. הסגנון ילד קפות לצורך העניין זה סגנון בעייתי בצורה אחרת, בעייתי גם. אני לא קונה את הזעזוע. יש פה, היה פה איזשהו סרטון שנגע בנקודות רגישות לכמה אנשים, וטוב עשה, טוב עשה סמוטריץ' שהתנצל על זה. זה לא, אבל הצביעות, והצביעות של האנשים שיושבים במפלגה, עם מישהי שכתבה את הפוסטים שנתנו את ההשראה לאותו סרטון, ואנשים שמזהים תהליכים, ואנשים שעל כל, אנשים שתמכו, שבנו את הקריירה הפוליטית שלהם, על מחאות בלפור, ששם השוואות להיטלר ולנאצים ולארדואן, מהבוקר עד הערב, מה שנקרא שלא יטיפו לנו מוסר, אנחנו נשמור, כן. כמו במקרים האחרים, אנחנו נשמור על הסגנון שלנו ועל הרמה שלנו, בלי קשר לאחרים. צריך לזכור, דין רוטמן, שבזכות ילד הקפות הזה, נקרא לזה כך, בנט בכלל עכשיו נמצא בפוליטיקה, כי אחרת לא יעוברים את אחוז החסימה. המספרים מוכיחים את הכל, יש מציאות. מלכה ביטבול כותבת, שמחה צודק, חייבים אותו בכנסת, עם סימני קריאה, רק שתדע מה הולך כאן ברשת מאחורי בפייסבוק. אבל אני רוצה לשאול אותך באמת לסיום, תשמע, מי שנאבק בנושא של מערכת המשפט ושם את הדברים על השולחן, אולי יותר מכולם זה אתה לאורך השנים, אני מכיר את זה גם אולפנים אצלנו ומכירים גם מהפעילות שלך ושל התנועה, מכירים את הכל, תגיד, זה תנאי בסיסי להיכנס לממשלה הבאה, או שקודם כל בוא נכניס, נקים, ניכנס ואז נציב תנאים? תראה, אז א', כמו שאמרתי, זה אפילו כבר היה תנאי בשלב המאוד מאוד מוקדם של הסכם העודפים, כבר הדברים הללו נכנסו. בוודאי ובוודאי מדובר בתנאי בסיסי. אנחנו, שוב, זה תנאי בסיסי, לא, בוודאי בגלל, כמו שאמרתי, בגלל הערכים, בגלל הדרך, בגלל שבשביל זה קמתי ויצאתי לדרך באופן אישי. אבל זה תנאי בסיסי, אנחנו ראינו בשנתיים האחרונות איך נראית מדינה ללא משילות. היה רעיון מאוד מוצלח בשבוע שעבר של בנימין נתניהו, ראש הממשלה, שהוא אמר, הבחירות הם על השאלה מי יהיה ראש ממשלה, לפיד או אני. במחילה, אם זו השאלה, הוא ניצח את כל מערכות הבחירות האחרונות, הוא ראש ממשלה. אבל מי שחושב שיש אותו, שזה אותו דבר, ממשלה כשניסן קורן שר משפטים, או ממשלה כשבצלאל סמוטריץ' יהיה שר משפטים, כשבצלאל סמוטריץ' דיבר על כך שהוא יהיה יושב ראש ועדת חוקה, חוק ומשפט לפני שהוא יהיה שר, שהוא יקדם את כל הרפורמות האלו כתנאי לתפקיד שר, כל הדברים הללו, ברור לחלוטין שהשאלה מי יהיה ראש ממשלה היא שאלה מאוד מאוד חשובה, אבל השאלה שהיא חשובה אולי יותר, זו השאלה איך תראה הממשלה, מה הם קווי היסוד שלה, מה היא תקדם ומה היא תעשה. ובתחום מערכת המשפט יש לנו רשימה של דרישות מאוד מגובשות, שבלעדיהם לא נוכל לקדם שום דבר אחר. אפשר יהיה לדבר על מסתננים, ובגץ יבטל כל מה שתעשה. אפשר יהיה לדבר על ההתיישבות ביהודה ושומרון, ובגץ יבטל כל מה שתעשה, והיועץ המשפטי ישים את המקלות בגלגלים שלו. אי אפשר לדבר על שום דבר אחר בלי שמטפלים במערכת המשפט, ובשביל זה אנחנו שם.
אין לנו מחלוקת על שום מילה עוד, ואפילו על הניקוד. אני חייב לומר לך, עורך דין שמחה רוטמן, אז שיהיה בוקר טוב, והמשך שבוע שקט. בעזרת השם. בוקר טוב, תודה רבה. תודה, טוב, תמיד, אתה יודע, בדברים שאנחנו מדברים, על ארז, על ישראל השלמה, על, אתה יודע, מסורת ישראל, הדברים כאלה, אני לא רק שלא חולק, אלא אפילו, תמיד, אפילו יותר סמן ימני בנושא הזה. אני חושב שבלי זה אנחנו יכולים לסגור את הבסטה, והנושא של המערכת המשפטית, זה הדבר שהכי חשוב לעם ישראל. אגב, עכשיו אני נזכר, צייצת משהו שאתה הולך להצביע לציונות הדתית, נכון? כן, כן, צייצתי. פרט ונמק, לפני ההפסקה. שאני הולך להצביע לציונות הדתית, אחרי שהתלבטתי, שתי אפשרות שלי היו ציונות דתית וליכוד. יש לי חבר טוב שאומר כל הזמן שהוא מתלבט בין שניים. מחל או ליכוד, כן, נמח תמשיך. מחל או ליכוד, כן. מישהו אמר, איפה שמעתי את זה, שמחל זה מרק, חילבל או חוך. אז מעניין. עכשיו אתה אומר, כל התימנים צריכים להצביע לזה, בסדר, נו. אני יכול להגיד לך גם במרוקאית, מרקודה, אני יודע מה, כל אחד עם המאכלים שלו. אני אהבתי את זה מהכיוון שלי, אבל בסדר. כן. תראה, אני הולך להצביע לציונות הדתית. א', כי הציונות הדתית מבטיחה לי ממשלת ימין ימין בראשות נתניהו, היא לא תמליץ על אף אחד אחר, היא לא תלך עם אף אחד אחר, רק עם נתניהו. זה דבר אחד. דבר שני, בגלל הערכים של ארץ ישראל ותורת ישראל ועם ישראל, שבכל זאת הציונות הדתית מביאה. דבר שלישי, בגלל כל מה ששמחה רוטמן אמר פה, בגלל המלחמה במערכת המשפט. בוא, אני לא אוהב את השם, את המילה אולי מלחמה, אבל בגלל תיקון מערכת המשפט והשבת הדמוקרטיה, אז אני חושב שהציונות הדתית מדברת אל הערכים שאני מאמין בהם, ויותר חשוב מזה, היא הולכת רק עם נתניהו, רק עם הליכוד, רק עם ממשלת ימין ימין, ואם היא לא תהיה, אין סיכוי לממשלת ימין, אם היא תהיה, אנחנו ממשלת ימין, אני חושב שזה אחלה סיבות להצביע להם. מקום חמש, אורית סטרוק, פרלמנטרית נהדרת, מצוינת, מעולה, את יודע שקיבלה תמיכה באמת מימין ומשמאל על העבודה שלה כשהייתה חברת כנסת, היא מקום, היא מספר חמש בעצם, כשכרגע זה מספר ארבע או מספר חמש שיכנסו לפי הסקרים, אם היא תיכנס, זה עוד דבר מאוד מעניין וטוב וחשוב מילת בכנסת. מילת המפתח, אם ואם ואם. יש לנו עוד חודש לדעת, אם ואם ואם, יש אחד למעלה שמכווין את הדברים וזה מה שיקרה. אז זה יהיה מעניין. טוב, אני יכול לומר לך על עצמי למי אני מצביע, אתה רוצה לשמוע? בוודאי. לימין, משהו בימין. אני תמיד מצביע, אני אף פעם לא אומר למי אני מצביע, וכל אחד עושה ניחושים, זה כמו בכדורגל. אבל בכדורגל יודעים לי את מי אני אוהד. גם שם יש מחלוקות בציבור. טוב, הפסקונת חברים, מיד נחזור, גם עדכוני קורונה ועוד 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 ועוד. אגב, הלוואי והייתי יכול בו. בהמשך יהיה איתנו גם מישהו מעניין עוד מהטרס, בהמשך יהיה איתנו גם מישהו מאוד מעניין בנושא של החרדים והבלוף הזה עם הכספים שמקבלים. ארז, אתה מכיר את הנושא הזה היטב? כן, אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, מיד מיד נשוב. בוקר טוב ישראל, חזרנו, שוב בוקר טוב ארז. בוקר אור. אז בוא נתעדכן קצת במה שקורה בקורונה, הלל ביטון רוזן, מספרים, כיוונים. בוקר טוב. בוקר טוב בועז, בוקר טוב ארז, בוקר טוב לכל הצופים שלנו. אז בוא נתחיל קודם כל עם המספרים, איפה אנחנו עומדים הבוקר הזה? כן, אז מבחינת נתונים, נתחיל בנתונים חיוביים. 4.3 מיליון אנשים התחסנו כבר כנגד נגיף הקורונה, מתוכם 2.5 מיליון חוסנו במנה השנייה. זה אומר שהם בעלי התו הירוק, ולהם יהיו היום מספר רב של הטבות. אם אני לא טועה, גם בועז וגם ארז, אתם חלק מאותם אנשים מאושרים, שלהם יהיה את התגמול החיובי הזה. אז אנחנו באמת מדברים על פתיחת קניונים, אנחנו מדברים גם על חדרי הכושר, וגם על מופעי תרבות, וגם על מופעי ספורט. כל הדברים הללו הם פתוחים כמובן לבעלי התו הירוק. בהתאם להנחיות, חשוב לציין שיש כאן הקפדה יתרה בכל אותם תחומים כדי לשמור על בריאות של האנשים הנכנסים. חנויות הרחוב גם יחזרו, מוזיאונים, ספריות, פארקים, גני חיות. וכל הדברים הללו יהיו פתוחים למחזיקי התו הירוק.
גם בתי מלון, ואולי הבשורה פחות בעיניי המשמחת יותר, אחר תקופה ארוכה, בתי הכנסת ייפתחו, לא יעלה כמובן על 50% מהתפוסה המרבית של כל בית כנסת, אבל זאת בהחלט בשורה שיהיה ניתן לחזור ולהתפלל בהם. רק מבחינת מספרים, אנחנו, מה מצבנו אולי ביחס לחודשים האחרונים? מבחינת תחלואה אין בשורה של ממש, יש ירידה איטית, אבל לא תלולה כפי שחשבו במשרד הבריאות. הממוצע עומד על כ-4,000 נדבקים ביממה בשבוע שחלף. יחד עם זאת אפשר להגיד שבחברה החרדית אנחנו רואים ירידה מאוד מאוד חדה, רק 8% מסך התחלואה הם בחברה החרדית. אחוז הבדיקות החיוביות עומד על 6.2, שהממוצע בשבוע שחלף היה כ-7%, ועדיין מדובר על תחלואה שהיא יחסית משמעותית, זה חשוב לציין. על כך אומר פרויקטור הקורונה הבוקר, שהוא לא מבטיח שלא ניכנס לסגר נוסף, וההתנהגות של הציבור בפורים יקבע כיצד נחגוג את חג הפסח, קל ופשוט. חשוב שיבינו גם הצופים שלנו, שאם עכשיו, בפעימה השנייה שנפתחת הבוקר, לא נהיה קשובים להנחיות, בסופו של דבר יש חשש מגל תחלואה נוסף שיוביל לסגר, שממנו כמובן כולם רוצים להימנע. כן. הלל, אתה אומר שהחברה החרדית, בעצם התחלואה יורדת משמעותית, וזה מאוד משמח. מה קורה בחברה הערבית? בחברה החרדית עדיין התחלואה היא יחסית גבוהה, אבל חשוב להגיד, עם יד על הלב, כפי שהיה בדיוק לפני כחודש וחצי, המגזר הכללי, כפי שנועדים לכנות אותו, הוא עדיין מכחב בראש סדר הנדבקים, ואתה יודע, בסופו כן. של יום... ערבים, ערבים? מה זה? מגזר הערבי. מגזר כן, הערבי, כפי שאמרתי, עדיין הוא מהווה, אם אני לא טועה... ערבי, כן. זה חרדי, אבל מגזר... אתה אומר, אצל החרדי ירידה ושם הפוך, אוקיי. 8% בלבד בועז במגזר החרדי. או, כן. כן. תגיד, בעצם התחלואה בעקבות החיסון של רוב בני ה-60 פלוס, התחלואה ירדה לגילאים של 40-50, נכון? שאלה התחלואה ירדה, מתחסנים okay. יותר. אבל חשוב להגיד שהתחלואה הקשה היא עדיין גם נמצאת בקרב צעירים. הבוקר אישה כבת 32, שהיא אם לארבעה נפטרה ביחד עם העובר ברחם שלה, ולפי מה שאני מבין, גם במחלקות הקורונה ברחבי הארץ, הרבה מאוד אנשים צעירים מאושפזים שם, יש יותר ויותר נפטרים ללא מחלות רקע בגילאים צעירים, ובסופו של יום, גם עליהם הקורונה לא פוסחת, וכולם חייבים לצאת ולהתחסן, כי בסופו של דבר זה גם מה שיגרום למדינה לחזור כמה שיותר מהר לשגרה, וגם פשוטו כמשמעו, מציל את החיים של הקרובים שלנו וגם את שלנו. אז באמת אין למה להתמהמה, וכל מי ששומע אותנו צאו להתחסן וכמה שיותר מהר. מה אומרים במערכת הבריאות היום על החיסונים ועל ההשפעה שלהם על המחלה? זאת אומרת, האם ה-2.5 מיליון איש שהתחסנו עד היום בחיסון שני ו-4.5 מיליון בחיסון ראשון הם משפיעים? זאת אומרת, בלעדיהם הייתה תחלואה הרבה יותר גבוהה? ומה הצפי בעצם להמשך ירידה בעקבות התקדמות החיסונים? אז כן, על כך אני היום קראתי בבוקר מחקר שיצא מהאוניברסיטה העברית שאומר שהחיסונים משפיעים כמעט ב-100%. זה נתון מדהים מבחינתי, ויותר מכך זה גם משפיע שאם חלילה כן נדבקת בנגיף, כנראה כמעט בוודאות מוחלטת שאתה לא תחלה בתחלואה קשה. לצורך העניין, ביום שישי האחרון בבית החולים איכילוב היו 10 חולי קורונה שהגיעו לאשפוז. התשעה מתוכם שלא חוסנו התאשפזו בטיפול נמרץ במצב קשה או קריטי. אחד שחוסן במנה השנייה לפני כ-3 ימים הוא מאושפז במצב קל. הדבר הזה בסופו של דבר אומר הכל. לגבי השפעת המספרים, אנחנו עדיין לא רואים את זה. על פי הערכות משרד הבריאות, נדרשים שהתחסנו עוד כ-2 מיליון אזרחים, עד שבאמת אנחנו נוכל לראות כאן אפקט רוחבי שישפיע בצורה חדה על המספרים, ובאמת יוכל להוביל את מדינת ישראל לשגרה כמעט מוחלטת, כפי
כפי שהיה לפני נגיף הקורונה. הלל ביטון רוזן בירושלים בירתנו הנצחית, תודה רבה לך, והמשך בוקר שקט. ארז, בוא קצת נדון בנושא הזה. תשמע, בזמן שאתה מדבר עם הלל, וגם אני מקשיב לו, אני מנסה את אפליקציית רמזור. בוא ננסה ביחד. ננסה ללחץ על האפליקציה. אפליקציה, בוא נראה מה קורה. רואים משהו? כן, רואים איזה נפתח. בוא נראה מה קורה. אפליקציית רמזור, כי אנחנו מקבלים, קיבלתי פה תלונות מצופים שזה לא עובד. בינתיים נפתחת לי אפליקציה, כתוב 4,296. ו-719 כאלה שחוסנו כבר בישראל, הנפקת תו ירוק, אני לחץ, הנפקה, בום, פוצצה אפליקציה. זהו, בסגרה. יולי. בשביל זה נתנו עוד שבועיים של שימוש בתעודת מתחסן. כן, כן, אבל אתה יודע... יש עומס, זה בסדר. אחי, עוד קצת שרתים, לא יקרה שום דבר, זה יעבוד. אבל טוב, יש עומס, 2.5 מיליון התחסנו חיסון שני. כן, אבל כן, אבל טוב, אז אפליקציית רמזור, חברים, אולי לא עובדת, ולכן אתם מדפיסים את תעודת החיסון, אתם רואים תעודת חיסון, אתם מדפיסים, ואיתה אתם יכולים להיכנס למגוון מקומות נרחב, שמענו מהלל. מי לא רוצה לחזור לקניון? הבילוי המועדף על ישראלים, הקניות, ארז. כן. מי כמוך יודע. מי כמוני? אתה רומז שאני הולך לקניון וקונה בו אז? לא, אמרתי מי כמוך יודע, כי אתה בענייני כלכלה, רק עולה ברקת, האוזניים נמדות לך, בוא נתחיל לדבר, ואתה אוהב את זה נורא. נכון. אני צריך להחזיר לך על זה בכדורגל, וככה אתה... תיקנה טוב, אבל קניון, קניונים, כן. אמרתי לך, בכדורגל אני אוהד את הקבוצה שמנצחת, וזה הכי טוב, הלוואי והייתי יכול גם בפוליטיקה לאוהד את מי שמנצח. בגלל זה זה נראה ככה, כי גם יש הרבה שעושות טקו, ואז אתה לא יודע מה לעשות. אז אני אוהד את מי שמשחק יותר יפה. כן, אז... מי שמשחקת יותר... או! למרות שרציתי להגיד לך שבמקרה של טקו, אני אוהד את מי שמבקיע יותר גולים, אבל עזוב, אני לא אכנס לה. אם אתה יודע, בכדורגל, כמה קבוצות משחקות יותר יפה, ובסוף מפסידות 1-0 קטן, שאל את מכבי תל אביב, מה היא עושה כמעט כל שבוע. אבל זה העניין הזה, אתה לא מבין, עכשיו העליתי על עצמי את חמתם של כל אוהדי מכבי תל אביב. מה, אנחנו זה, ואנחנו פה, ואנחנו שם. טוב, ככה זה עובד. אבל ארז, באמת, בוא, שוב, אני מסתכל כאן גם על הכותרות ככה במחשב כאן שלידי, ואני שוב חוזר לראש ממשלת בריטניה, בוריס ג'ונסון, ששואף לחסן את כל האוכלוסייה עד סוף יולי, ואני אגיד לך למה זה מתחבר לי. פעם סיפרתי את הסיפור הזה, אני אספר אותו שוב למי שלא מכיר. בוריס ג'ונסון, ראש ממשלת בריטניה, שבריטניה ככה מסתכלת על ישראל ומתה להיות כמונו בנושא הזה. את בוריס ג'ונסון פגשתי כאן לפני הרבה שנים. אני לא זוכר, 2006, אני חושב, לא זוכר את השנה, הרבה לפני שהיה ראש ממשלה, נסעתי על כביש החוף עם חבר, ונכנסנו לשתות קפה בדרך, ובאיזה בית קפה, ומגיע ון כזה שחור, ממנו יורדים כל מיני אנשים, ויורד איזה אחד עם שיער כזה ככה, וחבר שלי אומר לי, אתה יודע מי זה? אני אומר לו, לא, אז הוא אומר לי, זה בוריס ג'ונסון, הוא אומר לו, נו, ו... ואז הוא ישב לדבר איתו, דיברו אנגלית שוטפת, מעניינת, נכנסתי גם לשיחה קצת, לכמה דקות, לא יותר מדי, והוא סיפר לנו, תקשיב, זה הרבה לפני שהוא מונה לתפקיד, עוד לפני ראש העיר לונדון, וזה, אז חבר שלי כל הזמן אמר לי, תקשיב, הבן אדם הזה יהיה בעתיד ראש ממשלת זה, אמרתי לו, טוב, בסדר, נו, אבל הוא סיפר לנו שם שהוא מבקר המון בישראל, מאוד אוהב את ישראל, ומטייל כל הזמן, ואז גילינו שהוא היה גם קצת בקיבוץ, הוא סיפר לנו, וכל מיני דברים. בוריס ג'ונסון מסתכל כל הזמן מה קורה בישראל, הוא מאוד אוהב את ישראל, והוא מאוד אוהב גם את הפעילות של ראש הממשלה בנימין נתניהו, וכשאני לוקח היום את החיבור הזה בין ראש ממשלה שכותב כאן, אני מסתכל שוב במחשב, שואף לחסן את כל האוכלוסייה עד סוף יולי, את אוכלוסיית אנגליה, בזמן שבישראל יכולים לגמור עם זה מיד, אם תיקח את הסרבנים גם ותוסיף אותם, אנחנו מיידית ארז, במשפט אחד שלך יכולים לצאת מהסיפור הזה. נכון, זה נכון, זה לא רק אנגליה, זה כל העולם. אתה יודע, כל הקונספירציות של החיסון, למעט באמת בועז מיעוט הזוי, נולד כתוצאה מאנשים שלא רוצים שנתניהו יצליח לחסן את ישראל לפני הבחירות ולצאת לנורמליזציה לפני הבחירות. זה הסיפור בועז. מפה נוצרו הקונספירציות ומפה נוצר הכל. זה התחיל באנשים שלא רוצים שנתניהו ינצח ופוגעים במדינת ישראל. טוב, אז זהו, זו השעה הראשונה שלנו כאן, חברים, בבוקר טוב ישראל. מבזק, אחר כך שעה שנייה מאוד מרתקת. תהיו איתנו. היום אתה מכין קפה.
בוקר טוב ישראל, שעה שנייה חזרנו, בוקר טוב ארז שוב. בוקר אור. הכנו קפה, תה, כל אחד משהו שותה. ובזמן הזה ניסיתי פעם נוספת, אני מנסה כבר בערך במהלך התוכנית בערך 10 פעמים, את האפליקציית רמזור. ואני באדום כל הזמן, אדום, רמזור אדום, אתה לא יכול להתקדם. אבל כתוב, תנסה שוב עוד כמה דקות. אז חברים, יום, יומיים, שמענו את ראש הממשלה, זה ייקח קצת זמן. לכן נתנו שבועיים להסתובב גם עם תעודת החיסון. אתם יכולים להדפיס, אתם יכולים על הטלפון, עם זה אפשר להיכנס לכל מיני מקומות. אני אעשה אחר כך בדיקה אחרי התוכנית. יש לי כמה תוכניות הבוקר, ארז. אחת, אני קופץ לחוף הים, לראות מה אפשר לעשות שם קצת עם הזפת לעזור. יש לי איזה שעה, שעתיים ככה נסייע. יפה. דבר שני, אנחנו נקפוץ לקניון ונראה, או למקומות אחרים ונראה מה יבקשו ממני. נבדוק אותם. אני ראיתי שבציוץ בטוויטר של יועז הנדל, שהוא מזמין את פעילי שנאה חדשה לבוא ולנקות. הוא לא הזמין את כולם, רק את פעילי שנאה חדשה. אני לא בטוח אם ייתנו לך להתקרב לחוף לנקות בו, אז זה גם עניין פוליטי. לא בטוח שלחוף בקריות הוא יכול להתעסק איתי, אבל סוף סוף שומעים אותו. הרי זה מפלגה של פחדנים, הם חוששים לבוא בכלל לאולפן, אנחנו מזמינים אותם. בואו דברו לציבור, בואו תגידו, הנדל, זה, האוזר, הימניים. אתה מבין את הבדיחה הזאת עם עזר והאונדל? עזר ו... עזר. עזר, אנזל. אנזל, זהו, זה הכי טוב. צמד אנזל שלא מוכן לבוא לדבר בערוץ 20, מפחדים מתחילת הקריירה שלהם הפוליטית, הם לא באים. למה שלא ישאלו אותם שאלות קשות באמת על ימין, ואז הם לא ידעו מה לענות, כי הם לא כזה כנראה לימין. אבל עזוב עכשיו ימין שמאל. מצטרף אלינו סניה ולדברג, מומחה לשיווק, בוקר טוב. בוקר טוב. יועץ אסטרטגי, מומחה לשיווק, כל התחום הזה. תשמע, אני ראיתי את הפוסט שאתה פרסמת יום שישי, חמישי, מתי זה היה? פוסט חזק מאוד. שישי. ואתה לקחת לא מעט חלק בקמפיינים שונים של מפלגות, בנושא הזה של החרדים, או יותר נכון, נגד החרדים, הכסף שמקבלים, ועלית פוסט ועשית סדר. תן לנו איזה בריף קצר קודם כל. אז ככה, כל הזמן נוטים להאשים את החרדים שהתקציבים שאנחנו משלמים הולכים אליהם ולהתנחלויות וכו' וכו', והרבה פעמים אני פשוט שואל, אוקיי, כמה? כאילו, מה המספר? מה בסופו של דבר המספר? ורגע, לפני שאתה ממשיך עם המספר, בוא רק נציין, אתה לא קשור למגזר החרדי, לא לעולם הדתי, נכון? כלום. לא, אני חילוני, אני אתאיסט, אני, כאילו, אני חייב לציין שבאופן אישי אני נגד תקציבי הישיבות, אני פשוט לא חושב שהם נזק כזה גדול למדינה, כן? כי אם אנחנו מסתכלים בסופו של דבר על התקציב המדינה ומה האחוז שהם מהווים ממנו, הוא פשוט זניח. תקציב הישיבות הוא כמיליארד שקלים בשנה, במספרים הכי גבוהים הוא הגיע ל-1.2 מיליארד. אבל אם אנחנו מסתכלים על כל תקציב המגזר הציבורי, מדובר ב-200 מיליארד שקלים, רק הבונוסים, הפנסיות וההטבות של עובדי המגזר הציבורי זה 55 מיליארד שקלים בשנה, בשנה האחרונה. אז זה ה-0.5%, זה מה שכל כך מפריע לכם עכשיו. כאילו, על זה כולם מדברים, אף אחד לא מדבר על מה שקורה במגזר הציבורי, ועדי הסלטר, רשות זאת התעופה. כל השומנים, מה שנקרא, מסביב, כן. כן, שזה הנזק הגדול. אני יכול להבין אנשים שאומרים, אבל החרדים עובדים פחות וכולי, בגלל שהם מנסים את מערכת הרווחה. בסדר, אבל מערכת הרווחה היא לכולם, היא לא רק לחרדים, היא גם לערבים, היא גם לבדואים, היא גם לחילונים עניים. אז אם אתם רוצים לבטל את מערכת הרווחה, או לפחות להקטין אותה ככה שאנשים יצטרכו לעבוד, אני בעד, אין בעיה. אבל אתה כן, אבל אתם צריכים לבטל אותה אז לכולם. אתם לא יכולים להגיד אם אתה חרדי לא, אבל אם אתה מישהו אחר אז כן. אי אפשר לעשות ככה. אבל אתה סניה, נכון, היית בחברת חברי כנסת, עזוב, לא צריך להיכנס לשמות, אבל היית בחברת חברי כנסת שעסקו בקמפיינים האלה נגד החרדים, וגם הם יודעים את המספרים שאתה יודע. נכון, חלק מהם אגב גילו אותם יחד איתי, כן? שוב, אני לא אציין שמות, כי הוותיקים יותר, אני מניח, ידעו את המספרים גם קודם, אבל יצא לי גם לשבת עם חברי כנסת חדשים שאמרו, שאני אמרתי להם, בואו ביחד נבדוק כדי שנוכל להגיד את המספר המפלצתי המפחיד הזה, שיפחיד את הבוחרים, ואז שהתחלנו לבדוק באמת וגילינו, המספר לא כזה מפלצתי, זאת אומרת, אין, מבחינת מה שיוצא כרגע מהכיס שלנו במסדים שמועבר אליהם באופן ישיר, המספר מאוד זניח. רק תקציב חברת חשמל הוא 25 מיליארד שקלים בשנה, כאשר ב-2019 הם היו ברווח, רווח של 4.5 מיליארד שקל
בשנה אחת. זה, כזה, מה זה הרווח של חברת חשמל? זה כסף שיוצא מהכיס שלנו. למה זה לא מציק כל כך לנו? למה זה לא מציק לכל אותם אנשים שצועקים נגד החרדים? כי הם פשוט לא יודעים את זה, כי אף אחד לא מדבר על זה שהגזל והשוד האמיתי קורה במגזר הציבורי. הוא לא קורה אצל החרדים, אבל חרדים מתלבשים אחרת, הם נראים אחרת, הם, יש להם אורח חיים אחר, ולכן זה קל מאוד להתאפל אליהם. ואף אחד לא באמת רוצה להתעסק עם הוועדים. כן, רק אולי לסבר את האוזן, והזכרת גם את זה, תאגיד כאן מקבל בדיוק את אותו הסכום. מעם ישראל, ובדיוק, אז בעניין הזה כן ארז. בואו, שמעתי סיפור נחמד מהרב אלגזי על ישיבת מיר בירושלים, אחת הישיבות החרדיות, נדמה לי, אחת משתיים הגדולות, שיש בה בין 7,000 ל-8,000 תלמידים, ואתה יודע, הביאו לשם איזה איש עסקים גדול מארצות הברית שאמר 7,000-8,000 תלמידים, צריך מאות אנשי צוות, צריך 20,000 מטר, צריך זה. ובסוף, אתה יודע, הם פחות ממטר לבן אדם בישיבה, 20 אנשי צוות בכלל, 7,000-8,000 תלמידים. הזכרת את השידור הציבורי, אתה יודע ששם אתה מגיע לרעיון, באים איתך 8 אנשים ועוד 2 מחכים באוטו, ופה, אתה יודע, היעילות שלהם, הסדר, הניצול המרבי, המקסימלי של התקציבים הזעומים שמגיעים לכל ישיבה. ומדהים באמת שסני, אתה יודע, אחד שמגדיר את עצמו כאתאיסט, בא ובודק את הדברים האלה ואומר את את האמת הזאת. סני, כל הכבוד לך על על היושרה הפנימית, אתה יודע. בגלל זה הוא מומחה לשיווק ויועץ שיווק, שאתה מקבל עצה ממנו, אתה יודע שיש בה בדיקה מאחורה. כי בלי זה אתה לא מגיע רחוק. סניה, באמת, אתה רואה את הדברים האלה, אתה רואה את המספרים, ואנחנו לא נכנסים עכשיו באמת לקזז פה, אפשר מהרבה הרבה מקומות, במיוחד בשנת הקורונה. אני זוכר שגם ליברמן בזמנו דיבר על משגיחי הכשרות, משגיחי הכשרות, אבל מי שבדק יודע שרוב משגיחי הכשרות בכלל מקבלים את הכסף שלהם מהגופים הפרטיים ולא מהמדינה. שזה גם נושא שהוא כן, היה... כן, משגיחי הכשרות, יש איתם בעיה אחרת, כי הם כאילו מונופול, אז אתה לא יכול לבחור, אבל מצד שני, אתה לא חייב ללכת לאכול... רוב המדינה זה מונופול. כן, רוב, זה בדיוק העניין, שמשגיחי... אם אתה רוצה לדבר על מונופול כמו משגיחי הכשרות, אז תדבר על כל שאר המונופולים והקרטלים שיש לנו במדינה, שעולים לנו לא פחות כסף, אם לא יותר, על מכון התקנים למשל, על המחסים הגבוהים, על על העובדה שלא היה... אין לך עוד כמידה אופציות עם דואר וכל מיני כאלה. אז יש לך הרבה מונופולים וקרטלים, ואם אתם כל כך רוצים להתעצבן על מונופולים וקרטלים, בואו נתעצבן על מונופולים וקרטלים. בואו נוריד חסמי יבוא, בואו נוריד רגולציות, בואו נכניס עוד תחרות בבנקים ובכרטיסי אשראי. אין בעיה, אני מסכים שמונופול הכשרות הוא מונופול מהצדן. גם מועצת הלול ודבש וכל הדברים שאנשים אפילו לא מבינים מה עומד מאחורי כל הנושא הזה. כן, ברור. אז בואו נתעצבן גם עליהם. כאילו, למה אתה מצליח סלקציה פה? אני מסכים, בסדר. מונופול הכשרות הוא מעצבן. אבל אני לא בטוח שהוא עולה הכי הרבה, אני לא בדקתי ספציפית את המספרים המדויקים פה, אבל אני די בטוח שאם אני אבדוק, אני אגלה גם פה, שזה לא המונופול הכי מזיק לכיס שלנו. זה מונופול שלדעתי הוא כמעט בכלל לא מזיק, זאת אומרת... בעלי המסעדות והמלונות משלמים למשגיחי הכשרות, אפשר לייעל את השירות הזה, אבל להגיד שהוא מזיק כלכלית למדינת ישראל זה ממש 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 לא נכון. ההשפעה שלו על כלכלת ישראל היא אפסית לגמרי, בניגוד למונופולים אחרים, אבל כמו שאתה אומר, סניה, זה חרדים והם מתלבשים אחרת והם נראים אחרת, ואנחנו לא אוהבים אותם כי אנחנו רוצים פה מדינת כל אזרחיה, ומדינה יהודית נורא מפחידה אותנו כי היא תאלץ אותנו להתחבר ליהדות שלנו. זה בעצם מה שעומד מאחורי הרדיפה. כן, וצריך למור שסניה לא הלך אפילו לכיוון הזה, הלך לבדוק מספרים נטו. לא עניין אותו בכלל, כן, לא מגזרים, כן, לא מגזרים ולא זה, הסתכל. כן. מספרים נטו, לא פוליטיקה. אני לא רוצה כפייה מכל סוג שהיא, כן, לא דתית, לא חילונית ולא שום דבר, שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה. אבל אני כרגע בודק רק את המספרים. כאילו, אותי מעניין למה כל כך יקר פה, למה חברים שלי שעוברים לאירופה וארצות הברית יכולים להרשות לעצמם מוצרים ישראלים, אגב, במחיר יותר זול מאשר אני פה בישראל. למה זה קורה? כן, אבל יש ויש, אתה יודע, אם אתה תתחיל לדבר, להיכנס לחינוך ולבריאות, אתה מוכן לדבר על ארצות הברית, אז המספרים אחרים. סניה ולדברג, מומחה לשיווק, תודה רבה לך על הדברים, בהחלט פוסט מרשים ומעניין, שסגר לכמה תפה ופתח לאחרים את העיניים, בהחלט מעניין. תודה רבה. תודה
בוקר וכיף, טוב. וכיף, לא לכם. ביי ביי. טוב, ראינו את זה. אני רוצה... אתה יודע מה? בוא נצא להפסקונת קצרה. אחריה, אנחנו חייבים לדבר על התאגיד, על המפלצת הזאת, שלוקחת את הכסף שלנו ועושה איתו מה שבא לה. עוד מעט אנחנו נדבר על זה. אחרי זה גם ירזרת היא איתנו ופרשנויות והכל. זה נורא איכותי, בוא, זה נורא איכותי. כן, איכותי, כן, כן, כן. מה זה נורא איכותי? כן. האמת שאני לא צופה, אז אני לא יודע להגיד לך אם איכותי או לא, שלחו לי משהו לראות מיירתי, לראות, פתחתי, צילמתי תמונה ועשיתי מזה פוסט. אבל אומרים לי שאני צריך לשלם על זה, כי זה נורא איכותי. לא אומרים לך, לא שואלים אותך ואתה משלם בלי לשאול אותך. האוטו שלך שחונה פה, יש לך רישיון, שילמת. אומרת, נעשה סדר בעניין הזה. הפסקונה קצרה, מיד נחזור עם תאגיד השידור המפלצתי. מיד. טוב ישראל, חזרנו חברים יקרים אחרי הפסקונת, תאגיד השידור. בזמן שאנחנו הולכים לדבר על התאגיד, אני שולח לך שם בקונטרול אושרת איזה תמונה, שימו אותה על המסך ברגע שתוכלו, שלחתי לך. תשמע, ארז, ביום, בסוף השבוע, יום חמישי, מישהו מצלצל, אומר לי, תפתח, ערוץ 11, תראה רגע, אני, מה, אתה יודע, האמת שצפיתי שם בסדרה הזאת של יום כיפור, אבל באמת אני חוץ מזה לא עוקב. ומה הסיפור? מדברים שם על אגרות, מותר להגיד דביליות? טיפשיות? מותר. טיפשיות, אגרות טיפשיות שמוטלות על הציבור, כמו אתה צריך לשלם אגרה על דייג בים המלח. על מה? דייג של מלח? זה היה של איוב קרא בזמנו. טוב, כל מיני אגרות כאלה מוזרות, באמת, בכל מיני נושאים, ככה גובים מהציבור, ים של כסף אגב, גם ברשויות מקומיות, מי שיסתכל בתקנות של חוקי העזר, העירונים, יראה כל מיני דברים באמת הזויים, אתה יודע, דברים שגם היו הזויים פעם וגם מפעם שלא מתאימים להיום, כל מיני דברים כאלה שמטורפים שקיימים. ואז גיא זוהר מביא את אחד הכתבים שעושה, עקיבא אני חושב זה היה, אני לא זוכר את השם. כן, עושה, מציג את האגרות, כתבה באמת נחמדה צבעונית וזה, ומדברים על האגרות המיותרות. אממה, הם לא מדברים על האגרה הכי יקרה והכי מיותרת. הערוץ שלהם עצמו. הרי גם גיא זוהר, גם עקיבא, גם מגוון עיתונאים, כולל גאולה אבן סער ואחרים, מקבלים את המשכורת שלהם ממך, ממני, ממכם, אתם הצופים משלמים את המשכורת לכל התאגיד. אנחנו ביחד משלמים כמיליארד שקלים בשנה. זה נכון שהתקציב הוא כיוון 800 מיליון, שזה מטורף לגמרי, אבל כמיליארד שקלים, רק בשביל לסבר את האוזן, אפשר להחזיק ערוץ טלוויזיה ב-100 מיליון על הראש. אני אומר לכם, אני בא מערוץ טלוויזיה, אתם יודעים, אנחנו כאן, על הראש. הם מקבלים 800 מיליון בתקציב, וגם יש להם חריגות, הם מבקשים עוד הלוואות, כי נגמר להם הכסף. שתבינו, האירוויזיון הזה, הביזיון הזה, שהיה כמה כסף בזבזו על זה, על כל הדברים האלה. עכשיו, מה זה בזבזו? אתם, הכסף שלכם, שלי, שלכם, שלך, ארז, אנשים בבית יושבים ולא יודעים. יש לנו בירושלים את התמונה הזאת מוכנה ששלחתי? יש, תשימו לנו על המסך. הנה, תראו איזה זריזים. זריזות, שים לב, הנה, זה מ-2019, זה בערך מהמספרים של גם היום. כל אחד, כל בעל רכב משלם, מה כתוב שם? העברה, אתה שם לב, ארז? העברה לתאגיד השידור הישראלי. העברה לתאגיד השידור הישראלי. עכשיו, 164 שקלים. עכשיו, תשאירו את זה על המסך, חברים, תשאירו, זה חשוב. בוא נסביר לכם שם על הצופים היקרים שלנו, מי שבמקרה עוד לא נתקל בנושא הזה שדיברתי עליו בעבר, לפני שנה בערך. כל בעל רכב בישראל, מורידים לו את הסכום הזה בזמן קבלת הרכב, רישיון הרכב, טסט. אתם הולכים לעשות טסט? כל אחד באיזה מכון, פעם בשנה אתם עושים טסט לאוטו? מורידים לכם. זה הסכום שמורידים לכם. אתם אפילו לא יודעים מה יש, זה המרכיבים של הטסט, של האגרה. אתם אפילו לא יודעים. אתם אפילו לא יודעים מה יש בתוך האגרה שאתם משלמים. למה אתם משלמים כל כך יקר? אז הנה אחד הסיבות. כי אתם משלמים על ערוץ 11 בטלוויזיה. אתם משלמים על רשת ב', אתם משלמים על רשת א', אתם משלמים, יש תחנה בפרסית אם לא ידעתם, אתם משלמים גם עליה. אתם משלמים על כל המוזיקה, גם אם אתם אוהבים פינק פלויד, אבל מי שאוהב קונצרטים, אתם משלמים בשבילו. למה? ככה.
164 שקלים, תחזירו את התמונה הזאת, טוב שיראו את זה. 164 שקלים, זה מה שאתם משלמים כל בעל רכב. יש לכם שלושה כלי רכב, כפול שלוש. יש לכם עשרה, אתם איזה עסק קטן, כפול עשר, 1,640. יש לכם שניים, תכפילו בשניים, שלושה. אין לכם רכב, אז השכן משלם, לא אתם. ככה זה עובד כל זה. המרכיב הזה, מהכסף שלכם, לבורקס של טכנאי שידור, או של סאונדמן, או של המנקה, סליחו לי שאני אומר את זה כאן, לנייר הטואלט בשירותים בתאגיד, או באחד המשרדים האחרים שלהם, להכל, לתרכיז של הפטל, אתם משלמים את המשכורות. עכשיו, בואו רגע, אפשר להוריד את התמונה, אני רוצה, ארז, באמת, אני רוצה למקד את הציבור, אתה יודע, מלא אם זה היה צורך, אתה יודע, לא יודע, באמת, אתה יכול לקחת מיליון דוגמאות של משרדים, שזה למען הציבור, אתה יודע, משרד הרישוי, כל מיני דברים כאלה, שכולנו קשורים, וגם עם הרוב, או משהו שמשפיע אחד על השני. תגיד, למה אני, אתה יודע מה, לא אני לא הדוגמה, למה איזה דוד מרחובות, או חיים מבית שען, שעושים עליו עכשיו כתבה רעה, סתם, כי אתה יודע, זה הרי, הם עושים שם כתבות, הכל רגיל. שעושים עליו כתבה רעה, אפילו צריך לממן אותה. למה? למה הם עושים כתבה בעד מסתננים, אני ואתה צריכים לממן את זה? למה? למה הצלם שהולך לפנק אותם בתמונות וכאלה, וגם דברים אחרים שלא מתאימים לי, אני צריך לשלם, למה? רוב עם ישראל לא מתאים לו הערוץ הזה, למה הוא חייב לשלם אותו? למה לא סוגרים כבר את הדבר המטומטם הזה? ואם הוא כל כך רווחי ואיכותי, כמו שהם אומרים, מה שהזכרת לי קודם, את המילה איכותי, אז שיעשו את זה לבד, שירוויחו כסף. למה עם ישראל צריך לממן במיליארד שקלים בשנה את המפלצת הזאת, שבמילא אף אחד כמעט לא צופה בה, אין בה שום דבר, לא רוצים לראות את זה, מי שרוצה ערוץ יהיה כמו ערוץ 20, כמו 12, 13 מכספו, שינהל, טוב לא, הולך לא סבבה, לא הולך לא שיסגרו. למה אנחנו צריכים לשלם משכורות של עיתונאים? אני לא מצליח להבין את זה, למה כמו שחברנו איציק ישוע אומר, לא של שרברבים, לא של לא יודע מה, למה של עיתונאי? למה ישראל צריך לשלם על עיתונאים? אני לא מצליח להבין את זה, ארז. אני אגיד לך. בוא נדבר, אתה אוהב שאני מדבר כלכלה, נכון? גם הזכרת את איציק יהושע, אז נדבר כלכלה רגע. תשמע, קודם כל, הנזק הוא הרבה יותר ממיליארד שקלים. אנחנו משלמים הרבה יותר ממיליארד שקלים, כי כל הייאוש והשחרה שהתאגיד עושה, גם עם ערוצים אחרים, אבל התאגיד עושה, לכלכלת ישראל בתקופה הזאת בו, זה נזק כלכלי הרבה יותר גדול מהתקציב שלו. זה נזק כלכלי בעסקים שנסגרים בגלל שהם מתייאשים במקום להמציא את עצמם מחדש. זה נזק כלכלי בגלל עובדים מפוטרים שמתייאשים לחפש מקום עבודה חדש ונשארים מפוטרים. הנזק בו אז הוא הרבה יותר גדול בגלל אג'נדת רק לא ביבי שגורמת להם להזיק למגזר העסקי ולכלכלה. זה קודם כל, זה הרבה יותר מלך. אבל אני חייב להגיד לך, מלך זה אפילו הכסף הקטן בו, זה הכסף הקטן, אוקיי? אבל אני רוצה להגיד לך רק במילה אחת, אני לא רוצה להגיד בכלל כאן רק לא ביבי, וכאן לא רק לא ביבי. אני אגיד לך למה. כי גם אם כל הערוץ הזה היה למען ביבי, לא רוצה אותו. בסדר, נכון. לא רוצה אותו, זה לא קשור. נכון, אתה צודק, אבל זאת נקודה אחת, כי דיברת על הנזק הכלכלי, הוא הרבה יותר ממיליארד שקלים. עכשיו, מעבר לזה, בועז, אתה יודע שאתה אומר, אפשר לקיים ערוץ טלוויזיה עם 100 מיליון שקלים. אפשר גם בפחות. אתה יודע, נכון, אבל אתה יודע שכשערוץ טלוויזיה שולח מישהו, רוצה לראיין מישהו במשרד שלו, אוקיי? אז ערוץ מסחרי בו, אז שולח צלם, והצלם שם לבן אדם אוזנייה, ומדברים איתו מאולפן, ויש בן אדם אחד שמגיע על אופנוע, מראיין, בלי חניה, בלי כלום. אם יש נהג לצלם. רגע, לא רק נהג. מגיעה מראיינת, מגיעה מאפר למראיינת, מגיעה סאונדמן, מגיעה זה שמחזיק את פניסטית עם הפן גם יש, כן. בועז, כן. מגיעים צוות ונהג שעוד מבקש ממך חנייה בתשלום, כי הוא רוצה לעלות עם החברים שלו למעלה. בועז, זה מטורף. ברגע שהערוץ הוא לא מסחרי, והוא מקבל כסף מהמדינה, זה כסף מבוזבז. אבל אני רוצה שוב להדגיש את הנקודה הזאת, ארז, מהמדינה, מאזרחי ישראל. רגע, אני מגיע, חכה, אתה יודע שזה קצת ארוך, אבל אני מגיע.
קודם כל, זה חוסר התייעלות כלכלית מטורף בו, אז אתה שופך שם כסף. הלוואי, וזה רק לבורקס, לסאונדמן שיוכל, הלוואי. אבל זה 9 בורקסים שנזרקים לפח על כל בורקס שהם אוכלים. למה? כי הם לא חייבים את הכסף הזה בו, אז כי הם לא מרוויחים אותו, כי הוא שם, והם לא חייבים לבזבז אותו על משהו. אז על כל בורקס שהם אוכלים, 9 בורקסים יכול להיות נזרקים לפח. עכשיו תשמע, אני ראיתי ציוצים של אנשי שמאל בטוויטר בשבוע שעבר, איזה ערוץ איכותי, איזה כיף, תענוג לשלם אגרה לערוץ כזה. אז אמרתי להם, אתם חושבים ככה, תשלמו, למה אני צריך לשלם? אני חושב ההפך מכם. כן, רק אגידו ינאות שמה שהם דיברו על החברים שלהם, אתה יודע. צריך לומר שהם דיברו על החברים שלהם, כן. לעזור אחד לשני. אורית לוי כותבת פטל, היא צוחקת על מה שאמרתי. הם לא יודעים מה זה, זה לא לרמה שלהם. זה באמת ככה, רמת הבזבוז שם. אמרת פטל? וראינו את זה, ראינו את זה, כן, לפטל שלהם. ראינו את זה באירוויזיון. ראית את רמת הבזבוז. כמה כסף זרקו שם, הכסף שלנו, האירוביזיון הזה. כל הלהטביאדה וכל מה שהיה שם. עזוב את זה עכשיו, זה לא העניין. העניין הוא גוף הציבור הזה, הציבורי הזה, שיושב לנו כאן, תשמע, תוכנית היהודים באים. לא רק התרגזנו על זה, את בבית שם, אורית, דנה, חי, משה, דוד, קובי, תן לי שמות יותר מתקדמים. אני יודע. אביב. אושרת, אושרת. אביב, ליעם. אז כולם, כולכם משלמים בשביל התוכנית היהודים באים. כולכם משלמים לזה וזה. כולכם משלמים את הכתבים, את המשכורות שלהם. את המשכורות של גאולה, אתם שילמתם. את המשכורות של כולם שם, אתם שילמים שם הרשימה. אגב, מאות עובדים. יש מאות עובדים שמקבלים כסף מעם ישראל בתחום העיתונות. לא נתפס. מה, שעכשיו אופרה שצופה בנו צריכה לשלם את המשכורת של בועז? את שלי? תשלמו, למה להם כן ולי לא? מה ההבדל ביניהם? מה, אני עובד פחות שעות? אני עובד יותר שעות מהם. לא מצליח להבין את זה. ארז, אתה יודע מה מפריע לי בכל העניין הזה? שחבורת הדגים חוששת לדבר. במקום להכניס למצע שלהם סגירת תאגיד השידור. בזמנו אז? או הפרטת תאגיד השידור. שיפעלו לבד. אם כאלה איכותיים, שיעבדו כמו ערוץ 20. יוציאו כסף מהכיס, ינסו להחזיר חזרה בפרסומות. לא יכולים, אל תקיימו ערוץ. מיליארד שקל בשנה אין פה אנשים, אלה כל הטוענים, הערוץ איכותי טוענים שיש כאן אנשים שאין להם מה לאכול. עוד מעט נדבר על זה מהמדינות העשירות בעולם, כן. נזכיר שבזמנו נתניהו רצה לסגור את התאגיד, כחלון עמד על הרגליים האחוריות. גם ארדן, צריך לומר את האמת, גם ארדן ידידי גם היה בתוך העניין הזה, גם הוא עזר לתאגיד. ואחר כך בגץ כמובן כבר דחה את זה וזה התמסמס. חוזרים לצורך להילחם במערכת המשפט ולהחזיר אותה לפרופורציות שלה. אבל אתה יודע, זה מעניין, אתה הזכרת מקודם את מועצת הלול. זה אותו דבר בו, אז מועצת הלול והתאגיד זה אותו דבר. זה גופים שתם זמנם, שמבזבזים כסף למדינה, הון עתק, שקובעים לנו על מה אנחנו נשלם ומה אנחנו נצרוך וכמה נצרוך. זה מועצת החלב גם. אגב, וגם כולם, כן צריך להגיד את זה, כולם בועז נשלטים בידי גופי שמאל. אבל עדיין, שקובעים לנו מה נשלם, כמה עדיין, נשלם ארז, ומה חשוב, נצרוך. חשוב להפריד, חשוב להפריד, כי יש דברים שבאו לנו מימים ימימה, ויש לנו את המפלצת הזאת שזה גוף עיתונאי. זה לא מועצת הלול, אני מסכים איתך גם לזה, גם על זה, אבל זה לא קשור. צריך להפריד, שהם לא יחברו את עצמם, אנחנו כמו מועצת הלול, לא, לא, זה גוף שלא צריך לשלם לו שקל אחד מכספי ציבור, לא יכול להיות שאני צריך לשלם על כל המוזיקה, תסביר לי למה. אני לא מצליח להבין למה צריך לשלם על רשת א' או על רדיו בפרסית, למה? למה? אם זה כן, למה אני לא משלם לרדיו כל חי? אני רוצה חרדי, אני רוצה שמוזיקה חרדית תשלם, למה על זה? תקשיב, זה הזיה, ארז. זו חתיכת הזיה, זה דבר בלתי נתפס, וזה דבר שחברי הכנסת האשמים בו, מראש הממשלה ומטה, שלא סוגרים את הדבר המטופש הזה. אגב, גם גלי צהל וגלגלת, אותו דבר. מי שרוצה לפתוח תחנת מוזיקה, שישדר כל היום מוזיקה, אבל לא על חשבוני, ואני מאוד אוהב לשמוע את המוזיקה בגלגלת, אבל אני לא צריך לשלם על זה. אני לא צריך לשלם על תחנת גלי צהל, בלי קשר שזה שמאל או ימין, שזה שמאל קיצוני, זה לא קשור, גם אם זה היה ימין. לא רוצה לשלם על זה. לא, גופי תקשורת לא צריך שלהם כסף, אזרחי ישראל לא יודעים אפילו, אני אומר לך, גם ברגע שאנחנו מדברים, רבים בעם ישראל לא יודעים שהם משלמים את המשכורות של עובדי התאגיד, הם לא יודעים שהם משלמים את הכנס
שהוא מקבל, אם אחד נוסע עם האוטו, עובד תאגיד, עכשיו נוסע עם הרכב, מקבל כנס, אנחנו משלמים אותו. אנחנו משלמים אותו. את החנייה שלו אנחנו משלמים. שהוא נוסע בלילה לאירוע עם אשתו בבית קפה, את החנייה אנחנו משלמים. את הדלק אנחנו משלמים. הכל אנחנו משלמים. אתה יודע מה, ארז, אם מחר אתה תובע, ויש לא מעט תביעות נגד התאגיד, על לשון הרע, הוצאה דיבה, כל מיני דברים כאלה, מי משלם? אתה ואני את ההפסד בבית משפט. ייצוג עורכי הדין שלהם, מי משלם? אתה ואני. למה? למה? מה יש לנו? מה, אנחנו מפגרים עד כדי כך? מה קורה לנו במדינה הזאת? מוציאים מיליארד שקל בשנה על הדבר המטומטם הזה. זה פשוט לא נתפס, ארז, לא נתפס. כי ברגע שאתה מנסה לעשות תיקון, אז השמאל צועק גוואלד, כי אין מה לעשות, זה משרת את השמאל, אז השמאל צועק גוואלד, ואז הימין, במקום להגיד, חבר'ה, מה אכפת לי מהצעקות שלכם, אני עושה את מה שאני חושב, את מה שנכון, נבהלים ונסוגים אחורה. זאת הבעיה שלנו, וזאת הבעיה של משילות דרך אגב. אנחנו לא יודעים למשול, דיברנו מקודם על הסרטון של בן גביר, על כל הדברים האלה. אנחנו שר נבהלים, השמאל צועק גוואלד, ואנחנו נבהלים, ומיד... סליחה, לא עשינו, לא זה, סליחה שפגענו בכם. צריך למשול וצריך לעשות את הדברים הנכונים ולסגור את התאגיד, זה הדבר הנכון, או להפריט אותו, מי שרוצה שיפעיל אותו. בלי קשר לשמאל ימין. אגב, אף אחד לא יקנה, לא יצליחו להפריט אותו, כי אף אחד לא יקנה את התאגיד הזה. זה לא בכלל מעניין, זה לא מעניין. ארז, זה לא מעניין, ארז, זה לא מעניין, הקטע העסקי כאן לא מעניין. בסדר, לסגור. צריך לסגור, לא צריך לסגור, צריך להפסיק לממן. אתה יודע מה? המילה לסגור. לא, לא אכפת להם, הם רוצים להמשיכו להתקיים, צריך להפסיק לממן, נקודה, זה לא קשור, שוב, אני בכוונה מפריד את זה, לא נתניהו ולא מישהו אחר, לא שמאל ולא ימין, אין שום קשר. אנחנו נמצאים בתקופות כאלה שלא צריך שום שידור ציבורי, אתה יודע מה, אפילו ערוץ הכנסת, אני לא יודע להגיד לך כן, לא, לא, כן, ואם כן, רק שידורים מהכנסת, לא יכול להיות שיעשו פרשנויות עם עיתונאים שבוחרים מטעמם, מי מדבר שם ומי לא מדבר שם, שוב על כספי ציבור. מישהו צריך לעצור את הדבר המטורף הזה שמוציא לנו מיליארדים. זה לא רק, אתה יודע, זה כל הגופים ביחד, זה דבר מטורף. מיליארדים אנחנו משלמים לעיתונות, לעיתונאים. זה, אתה יודע מה? אם יש משהו מוחזק בגרון על סטייל מנדלבליט, זה המוחזק בגרון, מחזיקים את עם ישראל בגרון, כי גם אומרים להם מה לעשות, וגם מדברים על מה שבא להם. אם אני משלם, אז אני רוצה עכשיו שהוא יעשה תוכנית על כלבים מעורבים. מה, אתם תקבעו לי, מה, אני גם אשלם וגם... אין דבר כזה, ארז. אתה פעם הלכת לאיזו הצגה ששם אתה גם לא חייב, או סרט, וקיבלת סרט אחר, ואתה גם לא חייב לשלם, אבל פה גם מחייבים אותך ואתה גם מקבל סרט אחר. זה דבר הזוי, והפוליטיקאים שלנו, הזויים האלה, בעיקר מימין, צריכים להתעורר, כי מי שאשם במפלצת הזאת, ומי שאשם בעצבים, ובכל הדברים האלה שאנחנו רואים כל הזמן, ובכסף המיותר הזה, שבמקום שיתנו אותו לנזקקים, זה אתם שם הפוליטיקאים, הדגים, ומתחיל להימאס כבר מהסיפור הזה של התאגיד. הגיע הזמן לסגור אותו, כי אם יש אגרה אחת, גיא זוהר, שהיא באמת מיותרת, זה אתם שם בתאגיד. צריך להפריט הכל. יש לכם עיתונאים שהם מצוינים, גם אתה. אבל תעבדו בערוצים, שהכסף מתקבל מהערוצים ולא מהציבור. אני לא צריך לא לממן אותך, לא את חבריך, לא אני, ולא גם איזה זקן בן 80 שמחזיק רכב, הוא לא צריך לממן אתכם. מה קרה? מה קרה? תסתדרו לבד. מספיק כבר עם הדבר המטורף הזה, והגיע הזמן גם על תיקון מערכת המשפט, לתקן גם את הנושא הזה של בזבוז כספי ציבור, זה הדבר הכי מטורף שיש, אנחנו נצא להפסקה קצרה, ומיד, מיד נמשיך. עשינו כאן בהפסקה צחוקים על ראשי תיבות מחל, כל כן. מיני מרק, חרוסת לביבות, מה עוד אפשר עם מחל? מתקשרים חיש מהר ליערה זרד. בוקר טוב, יערה. אהבתי, אהבתי. יצא לי. כן, יצא טוב, נו, הוספתי עוד מילה. טוב, יערה זרד, תגידי, מה, לא בא לך, לא בא לך קבל 40-50 אלף שקל בתאגיד? מה אכפת לך? בטח בא לי, בטח בא לי. אני משלם, אני משלם. כל עיתונאי, כל עיתונאי. את רק צריכה להיות שמאלנית וזהו, אגב. לא, לא, לא. ארז, אפשר להיות גם ימנית שתוקפת את נתניהו. ואז רגע אתה נכנס לקט רק לו ביבי, וואלה, אתה מקבל מקום של כבוד בתאגיד. יש שם כמה דוגמאות, אתם יכולים להסתכל, ככה, התשובות אצלכם, אתם יכולים לחשוב ככה מי העיתונאים שלכם. תסתכלי את, למה את עושה לנו את זה? לא, התופים יודעים, התופים יודעים על מי אני מדברת. את יודעת מה מצחיק? סליחה שאני כותב אותך, יערה שניונת, את יודעת מה מצחיק בכל הסיפור הזה שאני חושב על זה? הרי משלמים מאגרת הרכב.
בארגת הרכב, מי שעושה טסט משלם. להם יש גם רכב, הם אפילו עצמם לא משלמים. שתביני עד לאיפה זה מגיע, הם גם עצמם לא צריכים לשלם. כן, אתה גם יכול להיות, אתה גם יכול להיות עיתונאי שעובד בתאגיד, שעושה כל מיני תחקירים וכתבות, אבל לא עושה לעצמך פולו בתאגיד, כי התאגיד זה תאגיד, זה ממלכה אחרת. יש כל מיני, יש כל מיני אופציות, אבל אתה יודע, בוא, אתה זוכר שדיברנו גם על ועדת המדרוג, זה מאוד מתחבר לי הסיפור הזה, ועדת המדרוג. אותה ועדה שמודלת את הרייטינג במדינת ישראל, שזה הפייק הכי גדול שקיים, אז אותה ועדת מדרוג, שאני פניתי אליהם, אמרו לי, אנחנו לא מחויבים לשקיפות. לא מחויבים לשקיפות, כלומר, אני רציתי לדעת כמה בוועדת המדרוג יש, נגיד, 750 בתי אב שיש להם את המכשיר, את הפיפל מיטר, שבודק את הרייטינג בישראל. אז ביקשתי לדעת כמה חרדים יש, כמה יהודה ושומרון, כמה תושבי יהודה ושומרון, כמה תושבי צפון, כמה תושבי דרום. הם לא מחויבים לתת לך שום דבר, הם לא מחויבים בשקיפות. אז אמרתי להם, אוקיי, אז אתה יודע מה, אז לא פניתי אליהם, אגב, פניתי לשר התקשורת בזמנו, לדעתי זה היה איוב קרא. גם לא, הם, אין להם שום אחריות על הדבר הזה, השרים לא יכולים להיות מעורבים בוועדת המדרוג. אז פניתי לתאגיד, בזמנו זה לא היה התאגיד, זה היה רשות השידור, ופניתי גם החינוכית, בזמנו גם נתנה כספים. בכל אופן ראיתי שאנחנו, מהכסף שלנו, גם דרך רשות השידור וגם דרך החינוכית, וגם דרך הרשות השנייה, משלמים לאותה ועדת מדרוג. זאת אומרת, זה הכסף שלנו, אז בבקשה, למה אין שקיפות? אתה לא תדע. זה הדבר הכי מביך שקיים, כי התאגיד, אנחנו משלמים, אבל כשמסתכלים על הכספים שהתאגיד מוצא, או המשכורות שאותם עיתונאים מקבלים, אין שום קשר, לא קשור, זה לא אתם, זה שלנו, הכל בסדר, אפשר להמשיך הלאה, לא קרה פה כלום. כן, איזה ואיזה בלוף גדול זה, אני רק אזכיר, לכולם במשפט אחד, ארז, סליחה שאני קוטע אותך, אני חייב להזכיר את זה, שהלכתי לבדוק את התוצאות של ועדת המדרוג, איך היא עובדת. קנטר, איך מדרגים אתה יודע, קודם כל הם אומרים שלפי 700 מכשירים הם עושים סטטיסטיקה, זה בנוי, זה, אבל אם צפו היום רק 500 מתוך ה-700, ה-700 האלה כל היום יושבים בטלוויזיה, מהבוקר עד הלילה, הם לא יוצאים? אנשים האלה משנת 93 עד היום נמצאים מול הקופסה, מהבוקר עד הלילה, כאילו כל ה-700, זהו, הם לא זזים, הם חיים מול הטלוויזיה, רק מכניסים להם ככה כפית, וככה הם לוחצים על השלט, איזה בלוף כל הסיפור הזה, אבל נגיד, אבל רגע, אני חושב שזו כפיות טובה מצד שניכם לדבר ככה על ועדת המדרוג לאור הרייטינג שנתנו לערוץ 20 בשבת, בראש השנה. אבל לכן תן לי להשלים את הסיפור. שקט רגע. הלכתי לבדוק את הסיפור הזה. ונכנסתי לבחור אצלנו בערוץ שהיה בזמנו בשם יעקב. אמרתי לו, יעקב, בוא תראה לי את המספרים. אנחנו מקבלים מהם כל הזמן. ואני בודק ששבוע לפני, אני רואה ראש השנה, 10 בבוקר, נותנים לנו שם 0.4%, אני יודע כמה, 15,000 צופים, לא יודע כמה זה יצא אז. זה משהו פה מוזר לי. הולך בודק שבוע לפני, זה שבת בבוקר, אותו דבר. מספרים דומים. אבל אמור להיות 0, אנחנו לא משדרים הרי. יש שקופית. שבת שלום, נחזור במוצאי שבת, זה מה שיש בערוץ 20 בנוסח כזה או אחר. אין. וסטל זה כתבה. וישר התקשר אל הידידי גיא לרר, בוא לשידור, נביא את המנכ״ל, נשאל אותו איך זה יכול להיות. הגענו לשידור. מה אומר לי ההזוי הזה? הוא אומר לי, לקחו את השלט, הנה השלט, לחצו בטעות. אם יש כמה טעויות, מספיק ששניים, שלושה לוחצים בטעות, אז נמדד. 15 בזמן שאנחנו תקענו בשופר בבתי הכנסת, ערוץ 20 לא משדר, לחצו בטעות. אבל אתה יודע מה? נגיד אני קונה את הבלוף הזה, נגיד, איך לוחצים 2 ו-0 בטעות? איך? בין 1-1. איך 2 ו-0 בטעות? מה, נלחץ לו מתחת לרגל גם ה-2 וגם ה-0, ה-8 לא נלחץ, ה-5 לא נלחץ? אני לא מצליח להבין את הבלוף הזה, ואז שאלתי אותו את השאלה הבאה, כי באתי מוכן, יערה, שאלתי אותו, תגיד לי, כמה תושבים יש ביהודה ושומרון, אתה יודע? לא ידע להגיד. אני אומר לו, כמה יש בירושלים, אתה יודע? לא ידע להגיד. המנכ״ל לא יודע להגיד. אז איך אתה יודע למדוד אותנו בכלל אם את הנתון הבסיסי הזה אתה לא יודע? ואז הבנו שהכל שקר, זה היה חלק מהיציאה של ערוץ 20, מהבלוף השקרי הזה, כן.
שתקתי עכשיו. טוב, שלוש נקודות. קודם כל, שלוש נקודות. קודם כל, הטכניקה הזאת זו טכניקה של שנות ה-90. הפיפל מיטר הזה זה איזשהו ממיר שהם צריכים להעביר כל הזמן כשהם מעבירים ערוץ. הם צריכים גם להעביר בפיפל מיטר. הרבה מעבירים ערוץ ולא מעבירים בפיפל מיטר, כי זה באמת מסובך. זה למה לעשות את הדבר הזה? לא מודדים אינטרנט, לא מודדים צפיות באינטרנט, פייסבוק, אתרים, צפייה חוזרת, כל הדבר הזה לא מודדים. כלומר, זה באמת משהו שהוא מנותק לגמרי מהמציאות. הדבר השני, דיברתי פעם עם מישהו שהיה לו טיפל מיטר, הוא אמר לי, הייתי זורק בכלל את השלט בצד, לא הייתי משתמש בו, זה היה כל קשקוש, נזכיר, 750 בתי אב, כל הרייטינג במדינת ישראל. והדבר השלישי, שברגע שוועדת המדרוג, אם באמת הבלוף הזה יקרוס, הרייטינג יקרוס, כל שוק הפרסום בישראל קורס. כל שוק הפרסום בישראל נאחז באחוזי רייטינג האלה, בשברירי האחוזים. וברגע שיגלו שפתאום הרייטינג של 12 זה לא 17-19 אחוזים במוצאי שבת, אלא לא יודעת מה, אחוז הרבה יותר נמוך. ושל ערוץ 20 גבוה, יהיה להם בעיה. הכל משתבש, הכל משתבש. אנחנו נזכיר, יש חברות פרסום, יש חברות פרסום שמושקעות במיליון בפרסומים האלה, הן עושות קופה לדבר הזה, הן עושות כל מיני דברים, כל מיני, יש להן טכניקות כאלה של תשלם לי אחר כך וקונה רצועות פרסומת וכל הקשקושים האלה. הכל קורס, ולכן תעשייה שמגלגלת מיליארדים בשנה, מישהו צריך להחזיק את הדבר הזה, ומי שצריך להחזיק זה אנחנו. חלק מהכסף של ועדת המדרוג גם יוצא מכספי מדינת, אזרחי מדינת ישראל, לפחות עד שהתאגיד היה שם. היום אני כבר לא יודעת זה, אבל לפחות עד שהתאגיד היה חלק מהדבר הזה. השאלה מי מחברי הכנסת שלנו, איזו מפלגה מסוגלת לעשות משהו עם העניין הזה, כי כולם כאן, אני תמיד נוהג לומר את הכינוי הזה, דגים. כן, הבלוף הזה, אבל חייב, הציבור חייב להכיר את הבלוף הזה. אתה יודע, כל פעם מאגדים לנו רייטינג, רייטינג, שמרייטינג, חבר'ה, זה באמת, זה בדיחה, זה באמת בדיחה. אנחנו מסתכלים, אפילו בדיגיטל, ראיתי מדד של טוויטר, נגיד ערוץ 20, הגובה שלו בטוויטר מאוד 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 חזק. עוקף את כל הערוצים האחרים, גם בפייסבוק, חשיפה מאוד מאוד גבוהה, אנחנו רואים יוטיוב, זאת אומרת, משהו צריך לפוצץ את הבלוף הזה, זה לא יכול להישאר ככה. אני אענה לך על השאלה הזאת, בועז. אני חושב שמי שיכול לפוצץ את הבלוף הזה, זה אותם אנשים שהולכים בכוח על מערכת המשפט. זה גם אנשים כמו שמחה רוטמן ובצלאל סמוטריץ', אבל זה גם אנשים כמו שלמה קרעי מהליכוד ואמיר אוחנה ואחרים, שבאמת מדברים ובאמת מתכוונים לעשות, והם צריכים את הכוח מאיתנו הציבור כדי לעשות את זה. זו דעתי. יש לנו זמן לפוליטיקה בו? במילה אחת, כן, יערה, קדימה. חייבים פוליטיקה. מתן כהנה, כן. ראיתי בטוויטר שמתן כהנה מתראיין גם הבוקר ברדיו, ושואלים אותו, האם אתה יכול להגיד שלא תלך נגד אותן מפלגות שהיו בסרטון של בן גביר, שזה, אני יודע מה, המשותפת, מרץ... יש לך דקה, אם אתה תמשיך עם השאלה, היא לא תענה. והוא לא מתחייב, מה עובר עליהם? הם רוצים באמת להתמודד בו? יאללה, כן. ניתן לכם כמה נקודות. קודם כל, גדעון סער אתמול מתראיין, שואלים אותו האם מירב מיכאלי פרטנרית בשבילך. תשובה אחת מאוד פשוטה, הוא אומר בהחלט. עכשיו אני אזכיר, זו אותה ממשלה שהם רוצים להקים, לפיד, גדעון סער, נפתלי בנט. אתמול נפתלי בנט יוצא באיזושהי מתקפה מטורפת נגד הסרטון הזה, למרות שסמוטריץ' מתנער ממנו מהר מאוד. אז רק נגיד, ולפיד אגב, לפיד גם יוצא במתקפה מטורפת, הקיצונים והקיצונים, זה אותו לפיד שהכשיר את הרשימה המשותפת, כן? אותם אנשים שבאמת, אותם תומכי טרור, אותם אנשים שלא מכירים במדינה היהודית וככה מתנהלים, אז הכל פה זה סוג של צביעות, וכואב לי הלב על מתן כאן, אבל רשימת ימינה, שהם לא יכולים לצאת נגד המפלגות האלה. יערה זרד, תודה רבה לך, תמיד תענוג. ושירות שירות טוב, ארז צדוק, תודה רבה גם לך, תודה לכם הצופים היקרים שלנו. עד כאן תוכנית הבוקר שלנו, תמשיכו לעקוב אחרינו. אני אגב יהיה הערב באולפן הפתוח עם שפטל, ושם היא בקיסריה, יהיה מעניין, תצטרפו אלינו משך כל היום הזה. המשך צפיינה, בוקר טוב, ומי שלא התחסן, לכו להתחסן, ביי.